אקליט את השיעור, בוא נראה. זה כבר מקליט. אתה רואה פה, אתה רואה את זה גם? כן, מצוין. אז הנה, אני עכשיו בדיוק לחצתי שזה יקליט, זה מקליט, מצוין. טוב, אז בואו נתחיל. אז מה שאני רוצה לעשות, השיעור, לא הכנתי משהו מיוחד, מה שתכננתי לעשות זה פשוט להיכנס יחד איתכם לקורס, ולנסות לרוץ על הפרקים אחד אחרי השני, שיש לי נקודות שהן לא מובנות או חלשות, אז אנחנו ננסה להתמקד בהן, אתם כמובן תעלו את הנקודות האלה ותגידו לי, מדי פעם אני אדגים קצת קוד פייתון, ונתקדם, נעצור לפעמים על התרגילים בסוף הפרקים. מי שלא יודע, מרגיש שהוא יודע וזה, יכול לצאת הפסקה, לחזור עוד רבע שעה, שנגיע לדברים יותר מעניינים. מבחינתי, אני פה בשבילכם, כדי שתספיקו לסיים את זה, ושתבינו כמו שצריך את מה שאתם לומדים. אנחנו נעשה share screen שנייה. ועכשיו אתם רואים את המסך שלי, נכון? כן. יופי, מצוין. אז אני רוצה שנתחיל מההתחלה, בסדר? כשאתם עושים את הקורס, תמיד יש לכם סרטון וידאו, אני פחות, ראיתי סרטונים קצת, אבל פחות מה שמעניין. אני מציע לכם גם לעבור על הטקסט, לפעמים יש דברים שלא מופיעים בווידאו, וגם לפעמים זה הרבה יותר ברור. אז אני מציע לכם לעבור גם על הטקסט הדברים. אנחנו מכירים שפייתון זה שפה עילית, דיברנו על זה כמה פעמים, בוא נראה, יש עוד מישהו שרוצה להיכנס. שפה עילית זה שפה, כמו שהוא אמר פה, בעצם מבוססת מחלקים על השפות הקודמות לה. מי שראה טיפה, שווה לקרוא פה את הטקסט לאורך, אבל באמת מה שנראה פה בסוף, מתחיל משפת מכונה. שפת מכונה בעצם פיתחו איזו שפה, בשפת מכונה פיתחו שפה שנקראת אסמבלי, שעוזרת לנו לכתוב דברים בשפת מכונה בצורה טובה, ואחרי זה באסמבלי עצמה פיתחו איזשהו קוד, איזשהו מערכת שבעצם פיתחה את C. מה שאני אומר בסוף, מה שרץ על המחשב זה רק שפת מכונה. רק מה שהמכונה מבינה זה מה שרץ על המחשב. אנחנו נתמקד בשפת מכונה יותר בהמשך. שפת מכונה זה מה שרץ על המחשב. אנחנו צריכים, כדי שנוכל, פעם מה שהיו עושים, היו ממש בונים איזושהי כרטיסייה פיזית, שהיה כתוב, היה לה או חור או לא חור, והיו מכניסים את זה פיזית לתוך המחשב, והיה איזשהו מחט שידעה ככה, כמו שיש תקליטורים פעם, מישהו ראה תקליטורים עם מחט כזאת, שיודעת לנגן את המחשב עליהם, אותו דבר היה פעם, המחשב היה לו מחט כזאת, והוא ידע לקרוא מהתקליטור את החור או לא חור, זה 0 ו-1, ועל פי זה לבצע דברים במחשב. לכתוב בזה תוכנה רצינית, זה נורא נורא קשה. מה עשו? לקחו בנו כרטיסייה כזו ענקית, המון כרטיסיות כאלה, שבעצם מה שהם עוזרים, זה להיות מסוגלים לקבל, דברים אחרים התפתחו, מקלדת התפתחה, כל דברים כאלה, להיות מסוגלים לקבל דברים שהם לא רק 0 ו-1, אלא טקסט, בסדר? איזשהו סטרינג מסוים, נגיד, אני נותן להם איזשהו שורה של קוד כלשהו, סטרינג של אותיות, והמכונה הזאת, המחשב יודעת במכונה שלה להפוך את האותיות האלה לשפת מכונה, כלומר לאפסים ואחדות. בסדר? זה בעצם, אמרו למחשב, בוא, מחשב יקר, נורא קשה לנו לדבר איתך, אנחנו נבנה תוכנה בשפה שלך, שמאפשרת לנו לכתוב בצורה יותר קלה. כלומר, אתה תיקח את הטקסט שלנו, שאנחנו יודעים לכתוב, ותהפוך אותו למשהו שאתה יודע להבין. בסדר? זה ברור, כאילו? זה לא כזה ברור, אנחנו נכיר טיפה יותר בהמשך, אבל בעצם לדבר הזה שיודע לקחת טקסט, או איזשהו משהו שבני אדם יודעים לכתוב בצורה יותר קלה, ולהפוך אותו לאפסים ואחדות, קוראים קומפיילר, בסדר? מהדר קוראים לזה. זה בעצם תוכנה שמכניסים לה בצד אחד שפה מסוימת, והיא מוציאה בצד שני שפת מכונה. כותבים באמת באסמבלי, או שזה יותר שפה בשביל הקטע, או בשביל דברים מאוד מסוימים? אז אנחנו נראה שפעם זה היה שפה, הכל כתבו בה, כלומר, ברור, אבל... היום מה שעושים באסמבלי זה מה שאנחנו נעשה בסוף השנה. תרגום, לא? עושים את הצד השני. אני לא יודעת איך נדבר על זה, רגע, אני אגיע לזה. שאלה טובה, אני אדבר על זה עוד רגע. בכל מקרה, מה שקורה זה שפיתחו בשפת מכונה קומפיילר שיודע לקבל אסמבלי ולהפוך אותו לשפת מכונה. אחרי זה באסמבלי פיתחו תוכנה אחרת שיודעת להפוך C
לשפת מכונה, בסדר? אחרי זה ב-C פיתחו תוכנה אחרת, קומפיילר אחר, שיודע לקחת C++ ולהפוך אותו לשפת מכונה. אחרי זה ב-C++ פיתחו תוכנה שיודע לקחת C# ו-Java, שזה שפות ממש שליות, ובאיזשהו השתלשלות של דברים, גם הופך אותו לשפת מכונה. פה זה טיפה יותר מורכב, כי זו שפה מאוד אלית, אז יש עוד דברים חוץ מקומפיילר, אבל גם נהפך אותו לשפת מכונה, ובסופו של דבר גם פיתחו את פייתון. פייתון פותחה ב-C. C ו-C++ פיתחו ביחד את פייתון, ופייתון בסוף הוא לא בדיוק מריץ שפת מכונה, אבל בסופו של דבר גם הוא ממיר את הפקודות שאתם נותנים לו לשפת מכונה. ככה דברים בעצם, שפות עליות בדרך כלל מבוססות על שפות תחתיות, ובסוף שפות מכונות. מה זה בדיוק אינטרפטר? אנחנו צריכים להתייחס לזה פעם אחרת, זה פחות מעניין עכשיו. זה בעצם, יש הבדל בין שפה שהיא קוד, שזה C++, C, Assembly, כל הדברים האלה, לבין השפות C# ו-Java, שזה שפות בנויות טיפה אחרת מאחורי הקלעים, ופייתון זה שפה אפילו שונה מהם, זה שפה שבנויה על אינטרפטר, שזה בעצם תוכנה שהיא לא בדיוק, היא לא ממירה את הקוד שלנו לשפת מכונה, ואז המחשב מריץ, זה תוכנה שכאילו יש לה סוויץ' קייס ענק כזה, שאומר לה, אם כתבת לי ככה, אז יש לי כבר קוד בשפת מכונה שאותו אני צריך להריץ. אתם מבינים? בעצם זה לא תוכנה, זה לא שפה שיודעת לקחת טקסט ולהמיר אותו לשפת מכונה ואז המחשב מריץ אותו. זה שפה, טוב, עזבו, לא ניכנס לזה, לא רוצה להיכנס לזה, אני לא אכנס לזה עכשיו, זה משהו שצריך להיכנס אליו, אינטרפרטר, זה משהו מעניין, צריך לדבר עליו. בכל מקרה, את הקונספט אתם מבינים? מישהו לא מבין את הקונספט? עכשיו התחלתם? התחלנו לפני כמה דקות, דיברנו על ההבדל בין שפות עליות ושפות תחתיות, חוץ ממי שהצטרף עכשיו, מי זה בצר? לא, אבל אני הייתי פה, זה ניטאי. ניטאי. ניטאי שישלים את זה אחרי זה. אני גם הצטרפתי. מתי התחלתם? אנחנו התחלנו לפני 10 דקות, בשעה 7, כמו שכתבתי. לא לאחר פעם הבאה. לא, השתחלתי עם כל המשפחה שלי. לא, אין בעיה, אני לא זה, אבל בסדר. תשלים אחרי זה. התחלנו, דיברנו על שפות עליות ושפות נמוכות, אני ממליץ לקרוא את המסמך הזה, זה דבר חשוב. בכל מקרה, חוץ ממי שהצטרף עכשיו, מישהו לא הבין? מישהו רוצה לשאול שאלה על הנושא? סבבה, אנחנו מתקדמים. אז זה אני ממליץ לכם בכל מקרה לקרוא. יותר מזה, אין לי הרבה מה לדבר. סביבות עבודה, כולכם צריכים כבר שיהיה לכם סביבת עבודה לעבוד איתה, כולכם הייתם בשיעור, אין צורך להרחיב בזה. אלא אם כן יש מישהו איזו שאלה מסוימת לסביבת עבודה, על ויזואל קוד, מישהו לא מצליח לעבוד איתם עדיין, מישהו עובד עדיין רק עם האינטרפטר. יופי. שומעים אותי? אתם איתי? כן. יופי, מצוין, לא ארגיש לבד. הרב, זה בסדר אם אף פעם לא השתמשתי באינטרפטר? כאילו פשוט לא הגעתי, לא נכנסתי אליו? זה אחלה, בינתיים לא צריך. אני מציע לך בכל מקרה להיכנס טיפה ואתם יודעים לעשות את הדבר הזה, קצת בשביל שיהיה לך בעברית. בוא נראה שאני... כאילו, לכתוב פה פייתון בזה ולראות שזה עובד לך ולשחק עם זה כאן. לפעמים זה עוזר כדי לכתוב קוד מהר או כדי לבדוק דברים מהר אם הם עובדים, אבל זה לא חובה, זה לא חשוב, עכשיו לא קריטי. טוב, אני כבר מיליתי פה עצובות, אז חבל, אבל בסדר. אתם רואים, הצלחתי. טוב, אז עוד פעם, מה שאמרתי בהתחלה, תמיד תלכו על הטקסט, תמיד תקראו גם את הטקסט, מאוד חשוב ומאוד מעניין. בכל מקרה, משתנים, בסדר? משתנים בפייתון, יש לנו 3 סוגים של משתנים. ברוך הבא מי שהצטרף עכשיו. בפייתון, אני רוצה לחזור למי שהצטרף עכשיו, השיעור הזה הולך להיות איתי, אנחנו הולכים להתמקד פה בדברים, כל שאלה שיש לכם תשאלו, כל מי שלא מבין לשאול, כל השאר שיהיה להם סבלנות לחברים שלהם ששואלים. זהו, אנחנו ממשיכים. משתנים, בסדר? בפייתון יש 3 סוגים של משתנים. יש משתנים, יש int, float, ומה עוד יש? סטרינג. נכון, STR, סטרינג, בדיוק. המשתנים האלה... יש גם בול, לא? כן, משתנה בוליאני, נכון, אבל אתה צודק, אז יש 4. חוזר בי, נכון, יש 4, הוא משתנה טיפה יותר מורכב, נכון. 4 משתנים, 3 בסיסיים ובוליאן, שזה גם משתנה, לכל דבר ועניין. שפות אחרות, אנחנו נגיע ל-C, אתם תראו שיש עוד משתנים, טיפה שונים,
נגיד אין סטרינג, יש צ'אר, יש משהו אחר. בכל מקרה, המשתנים האלה, אינט זה מספרים שלמים, כל מספר שלם, חיובי או שלילי. סטרינגים זה כל דבר שהוא רק אותיות, הוא לא באמת, סתם אני קורא לזה, בואו נקרא לזה ככה, STR, זה לא טוב, כי זה סטרינג. אז אנחנו עושים סטרינג, כל דבר שהוא בעצם אותיות, כל דבר שהוא אות, הוא לא מספר, הוא תו. נגיד, אם רשמתי בוורד 6, אז זה תו, זה לא מספר, אני לא יכול, זה לא, אין לו שום משמעות מספרית. אני רוצה להגיד, שנייה אחת אנחנו ניכנס טיפה לעומק, רק לרגע, לא חייבים להבין. זוכרים שדיברנו פעם על זה שהזיכרון של המחשב הוא כאילו טבלה ענקית של תאים? זוכרים, נכון? כן, כן. יפה. מה שאנחנו עושים שאנחנו מגדירים משתנה כסטרינג, או כאינט, או כבוליאני, זה גם מאחורי הקלעים, או בוליאני, או כפלוט, זה בעצם אנחנו אומרים למחשב, יש לך פה עכשיו רשימה של תאים, בסדר? התאים האלה בזיכרון שלך, תתייחס אליהם בצורה מסוימת, בסדר? אתם זוכרים שדיברנו, סטרינג זה בעצם, הכל מאחורי הקלעים זה מספרים בתוך תאים בזיכרון. השאלה היא איך המחשב מתייחס אליהם. אם אני לקחתי, לדוגמה, את המספר 65, בסדר? 65, והוא מספר, הוא y, נכון? אז עכשיו, הדבר הזה הוא אינט, נכון? איך אנחנו יודעים שהוא אינט? א', אנחנו זוכרים כי למדנו, ב', אפשר לעשות את הפונקציה הזאת, טייפ, ולהכניס ב-y, ואז הוא יכתוב לנו אינט, אתם רואים? תתעלמו מהקלאס, מי שיגיע ל-next py ילמד קצת על קלאסים, אבל זה אינט, בסדר? עכשיו, אם אנחנו רוצים להתייחס אליו, אם עכשיו אנחנו נגיד לו, תשמע, עכשיו אנחנו רוצים שאתה תהיה float, אז אתם מכירים, למדתם גם, אנחנו נגיע לזה עוד מעט. יכול להיות שאני כותב את זה בשגיאה כתיב, תתקנו אותי, ככה, לא ככה. אתם יודעים זה ככה? לא? לא, לא הרב, זה בלי ה-U. בלי ה-U. לא, זה... סליחה. float זה לא... לא, זה בלי ה-U הרב, זה... לא, F-L-O-A-T. F-L-O-A-T. תודה רבה, מצטער, אני... יופי. קצת בעיה מהדברים האלה. אז עכשיו אנחנו בעצם אמרנו את זה לזה, אם אנחנו נדפיס עכשיו, נעשה טייפ על y, אנחנו נקבל פה פלוט. ואם נדפיס את זה, אנחנו נקבל נקודה 0. למה נקודה 0? כי זה לא שלם. זה כבר פלוט, זה לא שלם. מה בעצם עשינו בפקודה הזאת? מה בעצם עשינו? המחשב יקר. כתוב לך שם... הגדרנו למחשב ש-y שווה 65 שהוא לא שלם. כן. בדיוק, אבל מה זה אומר מאחורי הקלעים? בעצם אמרנו, y, הדבר הזה הוא בעצם מקום בזיכרון, בסדר? זה משתנה, מקום בזיכרון בתוך הטבלה שלנו, y הזה הוא מקום 4500, זה המקום בטבלה. תא מספר 4500, ובתא הזה יש את המספר 65. עכשיו, כשאנחנו אומרים למחשב, תתייחס לזה כאינט, אז המחשב כל פעם אומר, טוב, יש שם מספר 65, זה המספר שאני צריך, אם אתם מקשיבים לי את המספר, אני אביא לכם 65, אם אתם עושים על הפעולות, אני עושה פעולות ל-65, ככה, אם אני אומר לו ככה פלוט, אני אומר לו, תשמע, התא הזה שלך שמה, הוא לא אינט, הוא פלוט, כלומר, יש לך עדיין אותו מספר, 65, אבל שכל ההתייחסות שלך לדבר הזה, אתה צריך להתייחס אליו כאילו זה מספר לא שלם. ואם אנחנו נעשה אותו דבר, עכשיו אנחנו נקרא לו צ'אר, עכשיו זה לא יעבוד, זה כן יעבוד, אני חושב. ניתן לו 65. שימו לב, בואו נתן לנו את האות A, נכון? מה בעצם עשינו? ניתן עכשיו, אנחנו ניתן פה, יודעים מה נעשה ככה, שיהיה יותר יפה. זה, ועכשיו אנחנו נעשה טייפ על Y, נכון? STR. ואנחנו נדפיס את Y, ויצאנו A גדולה. מה בעצם עשינו? אמרנו למחשב, המקום הזה בזיכרון, בטבלה הענקית הזאת, עכשיו הוא לא מספר כבר. תתייחס אליו כמו תו. מה זה CHR? CHR, אז בואו, ניכנס לזה ממש בחצי דקה. בשפות יותר תחתיות שהן לא פייתון, נגיד ב-C, אין דבר כזה סטרינג. סטרינג זה בעצם אוסף של תווים, בסדר? זה בעצם ליסט או מערך, קוראים לזה, ב-C, ליסט של תווים אחד אחרי השני. תו. אין דבר כזה סטרינג. אז לכל תו בנפרד קוראים צ'אר. צ'אר, ככה, בסדר? צ'אר, אין את זה בפייתון, זה רק בשפות יותר... זה גם בג'אווה ככה. גם בג'אווה זה ככה, נכון.
זה גם ב-C-Sharp, אני חושב שיש, כן, גם ב-C-Sharp יש צ'אר. בעצם צ'אר זה תו בודד. עכשיו, שאנחנו, בעצם סטרינג זה רצף של תווים. כשאנחנו אומרים למחשב שלנו בעצם, תיקח את הדבר הזה, את ה-65 הזה, בעצם, זה לא טוב מה שעשיתי, כי הייתי צריך לעשות, רגע, לעשות את זה על Y. בסדר, בואו נעשה את זה שנייה מחדש, נעשה Y שווה 65, בסדר, אני לא רוצה לעשות את זה מחדש, סליחה. Y שווה 65, ואז אנחנו עושים פה char על Y, בסדר? לא על 65, על Y, ועכשיו אנחנו נדפיס את Y, תקבלו עוד פעם את IT, שעשינו ככה, char על Y, בסדר? בעצם הצ'אר הזה, מה הוא אומר? הוא אומר, תראו, בפייתון הדברים הם טיפה אחרת מאיך שאני מסביר אותם, אבל אני מסביר אותם כמו שבשפות תכנות עקרונית זה עובד, בסדר? בפייתון קוראים עוד דברים, זה שפת עילית, אז קוראים דברים טיפה שונה, ואני לא אכנס אליהם עכשיו, צריך להיכנס אליהם פעם, אבל העקרונות האלה שאני מסביר לכם עכשיו, הן נכונות לשפות תכנות באופן כללי, פייתון קוראים דברים אחרים, טיפה, לא ניכנס לזה עכשיו, בכל מקרה, שאני עושה צ'אר על Y, בעצם מה שאני עשיתי לו מאחורי הקלעים, זה לא נכון בפייתון, אבל זה נכון בכל השפות האחרות, שבעצם אמרתי לו, קח את התאים האלה בזיכרון, התאים בזיכרון שדיברנו עליהם, ששם בעצם ה-Y הזה מצביע, ועכשיו על ה-65 הזה, אל תתייחס אליו כמו מספר, כמו 65. תתייחס אליו כמו תו. עכשיו, יש לך אומנם, גם בפלוטס, וגם באינט, וגם בעצם ב-str, בכל האובייקטים האלה, הם מצביעים לאותו מקום בזיכרון, לאותו תא בזיכרון, שבתא הזה כתוב המספר 65, אלא שכאן אנחנו אמרנו לו, תתייחס לזה כמו אינט, ולכן כשאנחנו מדפיסים הוא נותן לנו 65, כאן אמרנו לו, תתייחס לזה כמו פלוט, לכן כשאנחנו מדפיסים הוא נותן לנו 65.0, כלומר, ככה אתה רוצה שנתייחס לזה, וכאן הוא מדפיס לנו A, כי הוא אומר, אתה רוצה להתייחס לזה כמו צ'אר, בעצם כמו תו אחד בתוך הסטרינג. לכן כל פעם, זה בעצם מה שאנחנו עושים. אז מה הקשר A? A גדולה, מי שהיה בשיעור הקודם, דיברנו על אסקי. מישהו היית בשיעור הקודם? כן, הייתי, אבל למה המחשב לא פשוט לוקח את זה כפשוט או כמשמעו ואומר 65 זה פשוט אות, זה לא מספר שאמור לשנות לי. כי אין אות, 65 זה שני תווים, נכון? זה לא תו אחד, זה שני תווים. אם היית מתייחס לזה כמו תווים, כי 65, אתה לא יכול סתם להגיד לו, תייחס לזה כמו אות, כי אין אות כזאת של המספר הזה. בעצם מה שעשו, לקחו טבלת אסקי, בדיוק כמו שהיא עושה לזה, היא אומרת למחשב, אם עכשיו אתה צריך לתרגם מספרים לתווים, אז תשתמש בטבלת האסקי. אז המחשב הולך לטבלת האסקי, הוא אומר, אמרו לי להתייחס למספר 65 כצ'אר, כסטרינג. אבל זה רק אם זה בצ'אר, נכון? רק אם זה בצ'אר, ולא מה? לא, רק אם אתה שם את זה בצ'אר, זה יתרגם את זה בקוד האסקי. נכון? נכון. רק אם שם את זה בצ'אר, אני צריך את זה זה ממש כמו ג'אווה. קוד האסקי זה הטבלה הזאתי? כן, עם כל התרגומים של מספרים לאותיות. כן, מה שקורה כאן זה בעצם המחשב אומר, טוב, אני צריך להתייחס למספר 65 כתו, לכן אני הולך לטבלת אסקי, אני לא יודע מה זה 65. אני הולך לטבלת האסקי, אני מוצא... אני הולך לטבלת האסקי למספר 65, אני מסתכל איזה תו יש שם, ואת התו הזה אני מדפיס למחשב. זה בעצם... הרב, ואם שאתה מכניס לתוך הצ'אר, זה בתוך הטבלת האסקי המספר ששווה לאחד מהמספרים 1 עד 9? אם אני מכניס פה נגיד 1, ככה? לא, אני לא זוכר איזה זה בטבלת האסקי. הספרות אתה רוצה? כן, מה שאתה מכניס שיוצא לך מזה ספרה. בוא נראה, אני לא זוכר גם. שנייה, אני לא זוכר רגע. אני לא זוכר מה זה המספרים בטבלה. שנייה, לא 33. לא זוכר את המספרים עכשיו, אבל מה שאתה תקבל, אתה תקבל בעצם את הספרה בין שני מרכאות כאלה, שמרכאות זה אומר סטרינג, נכון? סבבה? כן. טוב, שאלות? שאלות על משתנים, טייפים, עניינים? טוב, דרך אגב, הפונקציה טייפ הזאת,
תשתמשו בה תמיד כשאתם מגיעים לאיזשהו מקום, אתם לא מבינים בדיוק מה אתם משתמשים, מה זה הדבר הזה שאתם מתעסקים איתו, עושים טייפ, ואז אתה מבין אם זה סטרינג, אם זה ליסט, מה זה הדבר הזה. כל דבר שתגיעו אליו, אתם יכולים להשתמש בטייפ. טיפוסי משתנים. מישהו מדבר שם ברקע? זה מפריע לי קצת. אם אפשר לא לדבר, אז לא לדבר. גולד. טוב, אז כמובן טיפוסים מחרוזות, כל דברים האלה דיברנו עכשיו. השמות למשתנים אתם כמובן אמורים להכיר. יש פה כל מיני, לא מעניין, קצת אמרות, יש פה כל מיני, משתנה דינמי ומשתנה סטטי, זה לא מעניין אתכם עכשיו, אנחנו ניכנס לשנימת C, שינוי ערך של משתנה. אז, תקראו את זה, אבל בסוף, אתם יודעים איך להכניס למשתנה ערכים, איך להתחיל אותו כמו שצריך ככה, בסדר, כל זה אתם מכירים, אף אחד לא, נכון? אף אחד לא יודע, נגיד, השורה הזאת, כולם מבינים מה היא אומרת, נכון? יש לנו משתנה בשם בראזר נאם, שווה למשתנה אחר, פחות אחד, בסדר? הכל בסדר. טוב. סבבה. יש לנו פה תרגיל, אני לא יכול לאפס את הדבר הזה, שתוכלו... אבל בואו נעבור על זה מהר. יש לנו אתה יכול למטה לכתוב מההתחלה, אני חושב. איפה? לא, אם הצלחת אז לא נראה לי. אני אעשה את זה. טוב, זה לא... אפשר איפוס נראה לי רק אם לא הצלחת, כן. בסדר, שטויות. בואו נעבור על זה, זה לא משהו שאתם לא מכירים. אז המספר 7 הוא כמובן אינט, סוגריים, במחאות סביב משהו כמובן, הופכים אותו לסטרינג, לכן זה סטרינג. 0 זה לא שלם, זה פלוט. בסדר, אותו דבר גם פה, סטרינג, לא שלם פלוט, סטרינג ופלוט. לא משהו שאתם לא מכירים. מה קורה כאן? זה טיפה, אז בסוף יש לנו כאן משתנה בשם A, הכנסנו לו 10, אחרי זה הכנסנו את A לתוך B, בסדר? מה בעצם יש ב-B עכשיו? 10. 10. אז אין את A, יש את הערך של A, בסדר? אם אמרנו ש-A מצביע למקום בטבלה הזאת, שבתוכו יש את הערך 10, ועכשיו עשינו ככה ו-B יצביע לאותו מקום בטבלה הזאת, ששם יש את הערך 10, אז באמת, אם שינינו את A והפכנו אותו ל-4, אז יהיה פה 4 ו-4, כי שתיהם מצביעים לאותו מקום בטבלה, נכון? כן. הבנתם מה אמרתי? כן. יפה, אבל בגלל שפה הוא לא מקבל את ההצבעה למקום בטבלה הזאת, פה הוא מקבל את הערך 10 ממש, את הvalue, כאילו העתיקו את מה שיש במקום הזה בטבלה של A, והדביקו אותו במקום בטבלה של B, לכן מה שאתם תראו כאן, זה כמובן את המספר 4, ואז 10. בסדר? מישהו לא הבין? כן, הבנתי. מישהו לא הבין משהו עד עכשיו? בצר, הבנת הכל? אני זוכר את השם שלך? כן, הבנתי. בצר מכיר את זה. אתה הבנת הכל, דן? הוא הלך לאכול משהו. יאללה, טוב, נמשיך. סבבה, בואו נעבור לטקסט רגע, נראה. בוליאני זה מאוד מעניין. מה זה בוליאני בעצם? בוליאני, בסופו של דבר, יש לנו בפייתון, בואו רגע, אני רוצה רגע זה, יש לנו בפייתון בעצם דברים משפטים כאילו. אתם תגיעו לזה גם מתמטיקה, יש דברים מעניינים על זה, אבל לא צריך להיכנס לזה. יש משפטים שהמשמעות שלהם יכולה להיות נכון או לא נכון, בסדר? האם בראזר נאם גדול מ-20, is big family, כלומר, בסוף, אם עכשיו המשפחה שלכם יש לה יותר מ-20 אחים... אני בכלל לא הבנתי איך אתה מגדיר אותם. את המשפטים האלה? כן. כי זה לא כאילו אתה כותב סטרינג או משהו. אתה פשוט עושה משהו שווה משהו... לא יודע, אני לא ממש מבין אותם. כן, אנחנו פה ננסה לדבר. יש משפטים מאוד פשוטים, בסדר? יש לנו משפטים, יש לנו מספרים, יש לנו אופרטורים, וננסה באמצעותם, מה זה אופרטורים? בואו רגע נדבר על אופרטורים שנייה, ואז נמשיך. אופרטורים. אז יש לנו אופרטורים, זה בעצם סוג של בעצם דברים שהם בתוך השפה, בסינטקס של השפה, שיש להם ביטוי מתמטי או לוגי. בסדר? בעיקר לוגי פה. מה זה לוגי? זה אומר, יש לנו שווה שווה. זה אומר, האם א' שווה לא'. האם זה שווה לזה? בדיוק, האם א' שווה לב'. זה כאילו במקום... שזה לא, כאילו, אם עושים שווה רגיל, זה כאילו, יגיד לך.
תגיד לו, זה שווה זה. האם תעשה שווה שווה, זה כאילו אם זה שווה. האם זה שווה. השווה רגיל לא אומר לך כלום. שווה רגיל, הוא נכנס, נגיד עשיתי A שווה ל-4, הוא לוקח את 4 ושם אותו במקום בטבלה בזיכרון שלשם A מצביע. זה כל מה שהוא עושה, זה השמה. האופרטורים, הם לא עושים דברים כאלה. מה שהם עושים, הם בעצם באים לבטא משהו לוגי. אם עכשיו, נגיד, יש לי, בואו נעשה משהו מאוד פשוט. 2. שווה 2? הבאתי את הפריסבי. כלומר, 2 שווה 2? יצא טרו. יצא טרו. כלומר, יש לי פה משפט, שצד אחד שלו, יש לי צד אחד שלו, צד שני שלו, ובאמצע את המונח הלוגי. והוא יצא טרו. עכשיו, אני יכול להגדיר את זה בכל מיני סוגים. כלומר, יש לא רק 2 שווה ל-2 מתמטית, זה נכון, יש גם דברים שהם לא מתמטיים. לדוגמה, האם str, סטרינג מסוים, שווה לסטרינג אחר מסוים? בסדר? מה זה אומר שווה בסטרינגים? שזה אותו דבר. בדיוק. אז אני אומר, יש דברים שהם לא לוגיים, הם דברים בתוך השפה שאני הגדרתי. השפה החליטה עכשיו שאם הסטרינג מסוים, יש לו בו אותו תווים אחד אחרי השני, בדיוק כמו בסטרינג אחר, אז הוא עונה true על השאלה הזאת. כשאתם תמשיכו, אם מי שמכם ימשיך להיכנס רציני לפייתון חבל על הזמן, אז באמת אפשר לבנות בעצמכם הגדרות כאלה לבד. לדוגמה... רציתי לדעת, למה בעיקר משתמשים בפייתון באמת, כאילו, בשפה? לאיזה דברים מתכנתים אותם? יש לך המון דברים, אפשר לבנות לדוגמה שרת אינטרנט, שאני חושב שיוטיוב לדוגמה רץ על שרת אינטרנט של פייתון, בעצם הכל עשוי מפייתון, הוא מקבל את הבקשה שלכם, שלחתם עכשיו בקשה, אתם רוצים לראות את הסרטון המסוים הזה, הוא יודע לשלוח לכם את הנתונים, הוא יודע... אני חושב שיוטיוב עצמו כתוב בפייתון, יש אין סוף דברים כמעט שכתובים בפייתון, זה המון תוכנות, בפייתון יחסית פחות משתמשים בשביל גוי יפה, כלומר, פחות, נגיד אני רוצה לעשות תוכנה שנראית יפה למשתמש, אני פחות משתמש בפייתון. פייתון משתמשים כדי לעשות דברים לוגיים מעניינים מאחורי הקלעים. בהמשך השנה אנחנו... זה יותר התוכנה שרצה, זה לא כאילו מה שמציג לך. פייתון זה בעצם השלד של הדבר? כן, בדרך כלל משתמשים בזה בשביל שלד של הדבר, או בשביל... בדרך כלל משתמשים בזה בתוכנות שרק צריך את השלד, לא צריך... אפשר להשתמש בכמה שפות לתוכנה? תלוי מה התוכנה שאתה מייצר, אבל בדרך כלל כן. אבל בדרך כלל אני אומר, הרבה פעמים התוכנות הן משולבות, נגיד, אתה כותב, סתם, אתה כותב אתר אינטרנט, לדוגמה, אני פשוט מתעסק עם זה טיפה רגע, אז יש לך כאילו, מה שאתה מציג לאנשים בתוך הדפדפן שלהם, בתוך הכרום, שזה עשוי מ-HTML ו-JavaScript ו-CSS, שזה שפות שונות של דברים, של איך להציג דברים על המחשב, לעשות כל מיני דברים במחשב, ויש לך מה שאתה מריץ בשרת שלך, כלומר, המשתמש מבקש משהו, יש לך תוכנה שרצה בשרת שזה יכול להיות כתוב בפייתון, נגיד, שהוא מקבל את הבקשה הזאת במחשב, ויודע לקחת את 3 השפות האחרות ולשלוח אותן למשתמש. בתוכנות שרצות על מחשב, אז בדרך כלל, אם אתה תעשה תוכנה, נגיד משחק מחשב, אז לא תכתוב אותו בפייתון, בדרך כלל, תכתוב אותו ב-C++, כי פייתון זה שפה יחסית איטית. אבל אם אתה רוצה לעשות דברים לוגיים, נגיד אתה רוצה תוכנה שנמצאת במחשב שלך כל הזמן, או רצה כל הזמן בלולאת ווילד כזאת, אם מי שהגיע ללולאות, יודע, ובודקת האם מחקו קבצים במחשב. האם מישהו נכנס למחשב. האם, לא יודע, כל מיני דברים כאלה, את זה אתה תכתוב בפייתון. או כל מיני דברים כאלה, שאתה לא צריך באמת עכשיו איזשהו משהו יפה למשתמש, או איזה משחק מחשב, או איזה גוי יפה כזה. מה זה גוי? גוי זה בעצם כאילו user interface, זה בעצם איזשהו גרפיקה יפה. אתה לא צריך את זה, אתה צריך בעיקר שזה יעשה את מה שאתה רוצה ממנו. אתה רוצה שהוא יבדוק האם מישהו נכנס לתיקייה הזאת, והאם שינו את אחד הקבצים בתיקייה. ואם שינו את הקובץ המסוים הזה, שלח לי אותו מאחורי הקלעים, כי אני עוקב אחרי המחשב שלך. לא שמתי לכם, אבל אני יכול לשים לכם תוכנה על המחשב, שהיא עוקבת אחרי תיקייה מסוימת, אם מישהו שינה את אחד הקבצים בתיקייה, היא שולחת לי אותו במייל. בלי שאתם יודעים. תוכנה כזאת, נגיד, שלח אותו בפייתון, לא כדאי, כי פייתון לא נועדה לזה, אבל אני אומר, צודקים, כי אתם מחפשים את קיצור, אתם תראו בהמשך השנה, אנחנו נעשה כמה דברים בפייתון, אבל פייתון היא באמת נועדה יחסית לדברים שרצים מאחורי הקלעים, או דברים שמקצרים לנו את העבודה. אם נגיד אנחנו רוצים עכשיו, עוד דוגמה, אנחנו רוצים... לא דיברתי על זה, שאלו אותי שאלה בהתחלה, לא דיברתי על זה. בסוף השנה, אתם זוכרים שדיברנו על שפות עילית ושפות תחתיות, אז בסוף השנה אנחנו נראה איך אפשר לקחת שפות שהן יותר עיליות, נגיד C, או C++, או C# אפילו, ו-Java, ולהפוך אותם חזרה, כלומר,
הפכו את הדברים האלה לשפת מכונה, בסדר? נכון? הקומפיילר הפך את הדברים האלה לשפת מכונה, ואז אנחנו יכולים, בסוף השנה אנחנו נלמד איך אנחנו הופכים את זה חזרה משפת מכונה, חזרה לאסמבלי. שאת אסמבלי אנחנו נוכל לקרוא, ואז להבין מה התוכנה עשתה. נגיד, מישהו כתב תוכנה ב-C, שהיא עושה משהו מסוים. אנחנו לא יודעים מה היא עושה באמת. נגיד, תוכנה שהיא מכניסים לה סיסמה, בסדר? שהסיסמה היא בתוך התוכנה. אנחנו לא יכולים להיכנס פנימה ולהסתכל מה הוא עשה, כי זה כתוב בשפת מכונה, ואנחנו לא מבינים שפת מכונה. אז אנחנו יודעים, בסוף השנה אנחנו נלמד איך לקחת דבר כזה כמו שכתוב ב-C עם סיסמה, ולהפוך אותו חזרה לשפה שאנחנו כן מבינים, אסמבלי שאתם תלמדו, ואז מתוך זה להבין... כן. אבל למה להפוך את זה משפת קוד אחת לשפת קוד אחרת, יעזור לך לקרוא את הקוד? כי בתכלס אתה יכול לפתוח את הקוד בקוד מכונה, אבל אתה לא יכול להבין אותו. אבל הקובץ נעול בשפת C לדוגמה. אז אתה לוקח אותו, הופך אותו לשפת מכונה, משם הופך אותו לאסמבלי, ואז משם אתה הופך אותו לשפה אחרת. לא, אם הוא בשפת C, הוא לא רץ. שום דבר לא יכול לרוץ כשהוא בשפת C. זה לא תוכנה. פייתון, מה שאתם רואים מאחורי הקלעים, אתם נתתם קובץ, והוא מאחורי הקלעים יש תוכנה שיודעת להפוך אותו לשפת מכונה ולהריץ אותו. אבל התוכנות האחרות במחשב שלכם, נגיד לדוגמה, סתם תוכנה, לא יודע, יש לי פה תוכנה בשם פוסטמן, בסדר? לא משנה, אני עושה את זה ג'נרל, משחק מחשב, כרום, לא משנה, כל הדברים האלה, כל תוכנה שנגמרת בסיומת EXE, אתם זוכרים שלמדנו על סיומת EXE, אתם רואים את ה-EXE הזה, זה בעצם תוכנות שעשויות משפת מכונה. והן רצות על המחשב. ואין לך מושג באמת, אתה לא יכול להיכנס ולראות מה הקוד. אין לך איך להיכנס, הכל שפת מכונה. ואתה רוצה עכשיו לפתוח את התוכנה הזאת. רוב התוכנות בעולם הן בנויות מזה. ואתה רוצה עכשיו לקחת את התוכנה הזאת ולהסתכל בפנים מה כתוב שם, מה כתבו שם, או יותר מזה. נגיד שיש לך עכשיו תוכנה שאת צריכה להכניס סיסמה, ואתה רוצה לדעת מה סיסמה. אז אתה לוקח את התוכנה שפת מכונה הזאת, משתמש בכל מיני תוכנות אחרות, או בפייתון, שעשיתי את זה בפייתון, וגם תוכנות אחרות וגם בפייתון, ואתה יודע להפוך אותם חזרה לאסמבלי. שאסמבלי אתה מסוגל להבין ולקרוא, ואז אתה מצליח לראות שם שהוא אומר, אם הוא הכניס את הסיסמה 1, 2, 3, אז תכניס אותו לתוכנה. ואז אתה מבין שהסיסמה היא 1, 2, 3, שככה אתה יכול לפרוץ בעצם את הסיסמה של התוכנה המסוימת הזאת. זה דוגמה של רוורסים, ודוגמה, בדברים כאלה הרבה משתמשים בפייתון, כי זה מאוד עוזר לך לעשות דברים שהיית עושה אותם המון פעמים, מה שהיית מצליח לעשות אותם, אתה משתמש בפייתון. או, לא דיברנו על זה שיעור שעבר, רציתי לדבר על זה, פאזינג. אני רוצה עכשיו, נגיד יש לי תוכנה שיש לה סיסמה, ואתה רוצה, אתה יכול להריץ בפייתון איזשהו סקריפט, שיודע לתת לו את כל הסיסמות שיש. 1, 2, 3, מלא סיסמות, עד שהוא נכנס, עד שהוא פורץ את הסיסמה. זה נגיד דברים שאפשר להשתמש בהם בפייתון. בעולם בכללי משתמשים באינסוף דברים בשפה הזאת, אתם תלמדו לאט לאט יותר ויותר להבין מה אפשר לעשות איתה. אפשר לעשות אין דברים, גם באינטרנט, גם בכללי, גם שמשתמשים בכל מיני חומרות פיזיות ורוצים לדבר איתם, יש כל מיני דברים מעניינים שאפשר לעשות איתם. אני מתעסק עכשיו באיזו מערכת שבעבודה שלי, סתם ברפאל, אני מתעסק במערכת ענקית שפיתחו אותה כמה דוקטורים מסביב לעולם, שהיא בנויה בפייתון, והיא עושה כל מיני דברים מאוד מעניינים, לא ניכנס לזה עכשיו, אולי במשך השנה אני אעשה לכם איזשהו מצגת על הדבר הזה. אבל, קיצור, תסמכו עליי, יש המון מה לעשות עם זה, אתם תראו את זה לאט לאט. אבל בואו נחזור רגע חזרה, אני מקווה שעניתי בערך על מה ששאלת. בואו נחזור חזרה למשתנים הבוליאניים. אז כמו שאמרנו, יש בעצם, לדבר הזה, לאופרטורים יש ערך לוגי, שהוא יכול להשתנות כל פעם. אם במספרים הערך לוגי הזה אומר 2 שווה ל-2, כלומר, המתמטית זה נכון, לכן אם אני עושה, נגיד, 1 ועוד 1, זה יהיה נכון שזה יהיה שווה סליחה, זה לא שווה לזה, זה שווה ל-2, נכון? כי זה בעצם מתמטי, וגם, אז בסטרינגים זה יכול להיות נכון בצורה שונה, כלומר, STR, האם יש את אותם תווים בדיוק, לכן אם אנחנו נעשה לדוגמה S, סליחה, זה S גדולה, מה קורה? S פלוס, נראה שזה יעבוד רגע, TR ככה, אנחנו נראה שגם זה יהיה 2. כלומר, בעצם, יש לזה כל המשמעות ששווה, ולכל דבר אחר, לכל אחד כל סוג אחר, אחד שמשתנה, יש לו ערך שונה והוא מתייחס בצורה שונה. אז אם זה נכון, אז לדוגמה, אם אני אעשה את זה לא שווה, מה אנחנו נקבל כאן? מי יגיד לי? פולס. נכון, נקבל פולס. ואם אנחנו נעשה את זה, טרו. למה? כי זה באמת לא שווה לזה. זה פלוס זה לא שווה לזה, אז זה טרו. בסדר?
מישהו לא הבין עד עכשיו את המשפטים האלה? לא משנה. מישהו שאל מקודם, מישהו אמר שהוא לא הבין בכלל את המשפטים האלה. הוא הבין? עכשיו הוא הבין? מי שאל מקודם? הרב, בשאר הקורס אחר כך, בשאר הפרקים, כן. אז שמבקשים לפעמים, כאילו, שיצא true אם יוצא ככה וככה. זה אומר שאני צריך להשתמש במשתנים האלה? כן, חייב להיות, כן. ולא אפשרות של if ככה וככה, print true. כשאתה עושה if ככה וככה, זה בעצם מה שאתה עושה. מה זה אומר ככה וככה? אם אתה נגיד עושה if... לא, הרב, אני אומר, if x שווה y, ואז print true. כן, זה פשוט לדלג על ה... רגע, if... מה פירוש? if x שווה y? ככה? x, כן, ואז בהזכה אני כותב print, ואז מחוז זה true. שווה, אתה אומר, לא שווה אחד. או שווה, לא. שווה נגיד. ככה? לא יעבוד. ואז בהזכה אני כותב פרינט, ובתוך הסוגריים עם גרשיים true. רגע, אתה עושה ככה וזה עובד לך? כן. לא, זה פשוט, זה לא לכתוב משתנה... אפשר לשים שתי... זה פשוט לכתוב לי true, בגלל שאני כותב פרינט true. אבל לא הבנתי מה... איך אתה... זה באמת קריטי לך אם זה משתנה בוליאני או לא. בדיוק, זה מה שאני שואל. כי יש, אני עד עכשיו נתקלתי עם מלא מקרים שאם אני אכתוב print true, או שאני אעשה משתנה בוליאני, זה יצא לי בדיוק אותו דבר. כי אם אני ארצה לא לעשות print true, אני אקח את התשובה ואגיד לו, אם זה ככה וככה, אז תעשה ככה, ובמקרה, אם זה המשתנה בוליאני, הייתי פשוט אומר לו, אם זה true, תעשה ככה וככה. לא, כשאתם מדפיסים, תדפיסו true ופה זה לא נורא בכלל. אתם יכולים פשוט לעשות ככה, אתם יכולים פשוט להדפיס, במקום if, תעשו פשוט לעשות print של זה. יכולים לעשות print של זה, ואז זה הרבה יותר נוח, כי תעשים ככה, ואז הוא מדפיס לכם את הערך, פשוט אין פה ערכים ל-X ו-Y, אבל אם אנחנו נעשה פה נגיד 1 וזה, אז הוא מדפיס לכם... לא, ואז הוא יעשה true? כן, מדפיס true. או false. בסדר? זה הכי פשוט. אבל אם אתם רוצים, אין שום בעיה לעשות את זה. אבל מה שאתם עשיתם, השתמשתם במשתנה בוליאני פשוט. עשיתם X שווה Y, זה בעצם... לא עשינו שווה, עשינו שווה. אז זה לא עובד, זה לא נכון... לא, ואז בשורה בהזכה כתבנו print true, במקום להשתמש במשתנה בוליאני. אבל השתמשת ב-if או לא השתמשת ב-if? ב-if לפעמים. אני אומר, אם אתה משתמש ב-if, אתה לא יכול הדבר הזה לא נכון. מה אתה עושה? מה אתה בעצם כתבת פה? מה כתוב? לא, זה כן, זה לא נכון, אבל אם אתה כותב x שווה y. x שווה y זה אותו דבר בדיוק, אין הבדל בין 1 שווה 2 ל-x שווה y, זה אותו דבר. אתה עושה x שווה 1, בסדר? ו-y שווה 2. נו, אז זה יכתוב לי, אני אעשה else פשוט. אם תעשה עכשיו if x שווה y, נכון? בסדר? מה אתה חושב הזכה? לא. אתה רואה? invalid syntax. ברור, אבל אני כותב בהזכה. print true, false, print... אתה לא יכול לכתוב בהזכה, אתה לא יכול. זה לא נכון תחבירית. אי אפשר לכתוב את זה בפייתון. אני לא יודע אם כתבת את זה בפייתון והרצת וזה עבד לך, זה יכול להיות מעניין, תשלח לי, אני רוצה להסתכל, אבל זה לא יכול לעבוד בפייתון, כי מה שאתה עושה כאן בעצם, מה אתה אומר לו? if תכניס את y לתוך x, נכון? אתה זוכר, שווה 1 זה השמה. זה בעצם אומר, נכון. קח את המקום הזה בזיכרון, שים אותו בתוך המקום הזה בזיכרון. מה זה אומר? אם לקחת את המקום הזה, שמת אותו בתוך המקום הזה, מה אתה אמרת פה? לא אמרת פה כלום. זה לא הגיוני, אתה מבין? אז יש מצב שכנראה השתמשתי בשתיים ואני פשוט זוכר לא נכון. כנראה זה מה שעשית, ושאתה עושה שני כאלה, אתה בעצם משתמש באופרטור, ומה שהאופרטור הזה אומר, זה בעצם משפט. עכשיו, אתם יכולים לעשות, ואל תעשו את זה, אבל עקרונית, יכולתם לעשות ככה. לא יודע, בול, בסדר? שווה ל-x שווה y, בסדר? אפשר. בסדר? ואז פה לעשות if בול משהו. סבבה? זה הגיוני. אתם מבינים מה עשיתי פה בעצם? כן. במקום לעשות. אוקיי. מה זה בול? מה זה בול? אז מה עשיתי? משנה בוליאני. מה זה השורה הזאת? הרב? אמרת בול שווה x שווה ל-y. תסתכלו פה, אתם רואים את השורה הזאת? הצבת את בול כמשתנה פשוט.
כן, כן, בדיוק. הוא סתם משתנה, אין משמעות למה שהוא עושה. אז אתה אומר, הרב, אתה יכול להזכיר מה בול זה זה x שווה בוליאן? ל-y, ואז אתה כותב משהו, פשוט יהיה משתנה. סבבה. כמו שתכתוב כל דבר. סבבה, מצוין. מישהו שאל משהו הרב, ברקע? אתה יכול להזכיר מה זה בול שוב? אז אני אומר, בול זה שם שלי, זה סתם משתנה. זה סתם משתנה שאני קראתי לו ככה, בסדר? טוב? עכשיו, אוקיי. המשתנה הזה מכיל בתוכו את המשפט הזה. זה משפט. אתם רואים אופרטור? אופרטור אומר שיש לי פה משפט בוליאני. משפט בוליאני, הוא אומר שזה יכול להיות או נכון או לא נכון. אז המשפט הבוליאני הזה אומר, x שווה ל-y. מה שמנו בתוך x? פה שמנו 1. בתוך y שמנו 2, נכון? האם המשפט הזה נכון או לא נכון? מי ששאל... לא נכון. לא נכון, כי אין שום ערך ל-y ו-x. לא נכון. יש, זה לא נכון, כי 1 לא שווה ל-2. נכון. מישהו לא הבין למה זה לא נכון? מישהו שאל מקודם, מישהו שאל אותי מקודם, שנסביר... זה לא שזה לא נכון, הרב, למה שזה כאילו פולס? למה זה פולס? כי אתם רואים את ה... לא, הרב, ההגדרה יותר נכונה שזה לא שזה מה שכתבת פה לא נכון, זה פשוט פולס. נו. אני אומר, פולס זה שקר באנגלית. כן, מה? בעצם, כשאני אומר שזה פולס, זה בעצם אומר, זה כן לא נכון. זה אומר בעצם, האם עכשיו, בעצם פולס אומר זה שקר או אמת? זה אמת או שקר, בסדר? זה יותר איזה. הרב, אם אתה עושה את מה שעשית עכשיו, אתה כבר לא צריך אז תעיף פשוט. לא, אני רוצה איף, כי אני רוצה אלס. אני רוצה שאם ככה, שיעשה משהו. אני רוצה שיעשה משהו. כן, בסדר, אבל אם אתה רק רוצה שזה יראה true ו-false, אז אתה לא צריך. שנייה אחת. בואו, אנחנו רוצים לעשות, נגיד, תרגיל קטן, אנחנו אומרים, אני נותן עכשיו איזשהו משהו מתמטי, בסדר? אמרנו, נעשה מההתחלה. x שווה 1, בסדר? y שווה 2. יודעים מה, בואו נקפוץ רגע רק שנייה אחת, נעשה def, בסדר? פונקציות, מי שלא מכיר עדיין, מי שלא הגיע, לא נורא. אני בונה איזשהו תוכנה, בסדר? נקרא לה add כזה. בואו נראה... x ו-y? בואו נקרא לה add, נקרא לה... even, נדע even, נכון? ככה כותבים even, שווה, אני יודע. לא יודע, עזבו אותי עכשיו באנגלית. x ו-y, בסדר? והפונקציה הזאת היא בעצם מה שהיא עושה, היא אומרת, אני מקבל x ו-y, לא ניכנס לזה הרגע, אנחנו נמשיך בהמשך, x ו-y, ואני בודקת האם הם שווים או לא שווים. אז אני עושה בתוכו if, בסדר? כן. דרך אגב, קפצנו כבר לשלב הבא, ואני מאמין שכולכם כבר הגעתם לפרק הבא, אז אני צריך להכיר את if. אז if x שווה ל-y, אין... למה בסוגריים, הרב? אני כותב JavaScript. למה בסוגריים? אני רגיל ל-JavaScript, סליחה. if x שווה y, אז אנחנו רוצים להדפיס פה print. הרב, והזכה פה גדולה. מתחת לאיף. יש ויכוח מר בין האנשים שכותבים פייתון, האם משתמשים בטאב או משתמשים ברווחים, אז אני לפעמים עושה את זה, לפעמים עושה את זה. אז תביאים טיפה יותר ארוכים. אלס, בסדר? ואלס אנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים להדפיס, print, not, סליחה, גרשון. not, even. בסדר. כולם מבינים מה הפונקציה הזאת עושה עכשיו? כן. מישהו לא מבין? לא, אני לא הבנתי כי אני לא למדתי את זה עדיין. לא נורא, אני אסביר לך רק בקטנה. תחשוב, מכונה שקוראים לה even, בסדר? היא מקבלת משתנה בשם x ומשתנה בשם y, טוב? והיא בודקת האם הם שווים או לא שווים, בסדר? איך אני קורא למכונה הזאת? אני כותב אוקיי. את השם שלה, even, ונותן לה... גרשון, סוגריים. אתה סתם קראת לה ככה או שזה שם של מכונה? סתם קראתי. לא, הוא קרא לה. אני בניתי אותה. אוקיי. even, שנותן לה מספרים, נגיד 2 ו-2, ואז הוא בודק לך. אז הנה, אתה רואה, הוא כתב לי פה even, אם אני אתן לו 2 ו-1, הוא כתוב לי not even. עכשיו, מה בעצם קרה? בסדר, בואו נעבור שלב. שלחתי לו 2 ו-2, נכנס לתוך המכונה. עכשיו, ה-x הזה שווה 2, וה-y הזה שווה 2. בסדר? זה עובר לפה, זה עובר לפה. בסדר? עד כה ברור? גם למי שלא למד פונקציות זה ברור? כן. יופי. כן. למה כתבת? העיף פה, מישהו לא הבין? הרב, לדוגמה הזאת אתה לא כל כך צריך פונקציה.
כי אתה פשוט יכול לכתוב x שווה 1, x שווה 2. בסדר, נוח לי ככה. בהתחלה. נוח לי ככה. האם עכשיו הגענו לפה, בסדר? יש לנו x שווה 2 ו-y שווה 2. מה זה הדבר הזה? אמרנו עכשיו, מה זה? משתנה בוליאני. בוליאני. נקרא לזה משפט, זה יכול להיות משתנה בוליאני, זה לא משתנה עדיין, אם נציב את זה בתוך משתנה, אז המשתנה יהיה לו ערך בוליאני. כן, בסדר. אבל הדבר הזה הוא משפט בוליאני. מה המשפט הזה אומר? x שווה ל-y. עכשיו, הערך של הדבר הזה בעצם הוא או נכון או לא נכון. אם x שווה ל-y, זה יהיה נכון. אם x לא שווה ל-y, המשפט הזה יהיה לא נכון. בגלל שהכנסנו 2 ו-2, אז המשפט הזה הוא נכון. בסדר? ואז אומרים לך, if באנגלית זה אם זה נכון, תדפיס את זה. אחרת, תדפיס את זה. אפשר להכניס לו גם 1000 באמצע. מה? אפשר להכניס גם 1000 באמצע. כן, 1000, מה שאתם רוצים, נלמד את זה בשיעור הבא. כן, הרב, אתה יכול להסביר מתי משתמשים ב-1000 ומתי לא? אם אתה רוצה הרב, יותר... למה הפקודה אם אתה אין? רוצה עוד אז אתה איפים. כותב 1000. כן. למה זה הפקודה אין זה בסוף, פקודה כל כך באגית? תסביר לי. הרב, אתה יכול למה? לתת דוגמה ל-1000? כן, אתה יכול גם. באמת. מה הבעיה ב-1000? פשוט עוד איפים, במקום לכתוב איף, אתה לא, כותב אני רוצה 1000. פשוט כן, אבל זה להבין גם את זה. אין שהוא גם איף. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. הכל זה לוגי, תקשיבו למשמעות שנייה. if זה אם זה ככה, תעשה ככה, אם זה ככה, תעשה ככה. עכשיו, אליף, מה זה אומר אליף? אחרת, ככה. כלומר, בעצם מה זה אומר? אם נכנסתי לאחד האיפים הקודמים, אני לא נכנס לפה. בסדר? בדיוק. אם לא נכנסתי לאיפים הקודמים, וגם התנאי שהכנסתי עכשיו הוא נכון, רק אז אני נכנס לכאן. בסדר? הבנתם את מה שאני אומר? ואלס זה כאילו, אם לא נכנסת לכלום. אז אנחנו ננסה רגע מההתחלה. בעצם יש לנו ככה. אני רוצה עכשיו לבדוק, בואו ננסה רגע לחשוב משהו. מה מצב החסה בשטחים? השם שלי הוא יהודה, בסדר? אני רוצה לבדוק האם בשם שלי יש את y, את האות y, את האות u. אחרת אני רוצה לבדוק, אם אין בהם את האות y, את האות u, אני רוצה לבדוק האם אולי יש בשם שלי את האות d. בסדר? הבנתם עד עכשיו? ואם אין לא את y, ואם אין לא את y, לא את u ולא את d, אני רוצה שידפיס אין בכלל אותיות. סבבה? טוב? אנחנו נכתוב עוד פעם פונקציה, ככה נוח לי לעשות, שבעצם נקרא לה, לא יודע. שלומו. איך אתה יודע מתי להשתמש ב-find, ב-def? במה? מייסטרים. ב-def. כשזה ב... פונקציה, זה פשוט יותר נוח לו לכתוב, הוא לא חייב. אני לא חייב להשתמש בזה, שנגיע לפונקציה נדבר על זה. בסדר? זה בעצם הגדרה של פונקציה. זה אומר, זאתי פונקציה. def, תגדיר את זה, שזה פונקציה. נכון, למדתי את זה. זה כל המשמעות של def. ועכשיו הדבר הזה יקבל משתנה שהוא יהיה השם שלי, name, בסדר? דרך אגב, הניים הזה, מה הוא יהיה? איזה סוג של משתנה, איזה טייפ? סטרינג. יפה מאוד, נכון. ועכשיו אנחנו נעשה ככה, if, דרך אגב, מי שלא מכיר, ומישהו אמר לי שלא למדו את זה, אז כן למדו את זה, יש פה in, אתם רואים את in? ברור שיש in. in זה אחלה אופרטור, ממליץ לכולם, מישהו אמר שלא, אז ממליץ לכולם לקרוא פה את הפרטים. מה זה? שומע אותם טוב. in זה אופרטור שמשתמש בו הרגע, אני פותח פה את ויזואל קוד, לא נורא. מה הקטע בקורס שיש כל כך הרבה חידות, שאתה חייב לשלם דברים שאתה צריך לבדוק באינטרנט, ואז יחידה אחרי זה מלמדים אותך את זה. כי רק ככה תלמד. אבל יחידה אחרי זה מלמדים אותך את זה. כן, אבל יש דברים שלא ילמדו אותך בסוף. זה נכון, מה שדן אומר נכון. לא צריך ללמוד. אני מבין את הדברים שלא צריך ללמוד. אבל מה הקטע? לחלק מהדברים הם לא מלמדים אותך, ואז אתה באמת לומד לבד, וחלק מהדברים הוא הוריך ללמוד לבד, ואז הם מלמדים אותך את זה יחידה אחרי זה. כי בסוף אתה תצטרך ללמוד לבד. סליחה, רגע. חבר'ה, נשמור את הדיבורים לקבוצת וואטסאפ המאוד סוערת שלכם. כן, תחפרו שם. אנחנו נמשיך עכשיו. בסדר? אז אמרנו שאנחנו רוצים לקבל שם, ולבדוק האם הוא מכיל את האותיות Y, בסדר? אם הוא מכיל את האות Y, בסדר, אנחנו אומרים, האם עכשיו בעצם קיבלנו name, בסדר? אנחנו אומרים, האם Y in name. עד כה בסדר? מה זה אומר? האם Y נמצא ב-name. בתוך השם שלך, בתוך ה...
אתם רואים כמה זה כיף, שפות אליות, שפות שכתבו אותן ממש וזה, זה שפות שהן נורא כמו דיבור, כאילו, אם וואי נמצא, זה ממש פשוט, תראו שאחרי זה דברים הרבה יותר מסובכים. אז בעצם, אם וואי נמצא בתוך name, אז אנחנו רוצים להדפיס את השם, נדפיס וואי, בסדר? לא משנה עכשיו. ואנחנו רוצים עכשיו לבדוק, אם יש בו גם את U, בסדר? אתה צריך לרשום אבל אלף, לא? if זה רק בהתחלה. לא, אני יכול לרשום ככה. U is name. בסדר? U is name. אז אנחנו רוצים להדפיס את U. print U. חולי. עכשיו, אלף, אם אין בשם שלי לא את Y ולא את U, בסדר? אלף, נכון ככה? אלף או בלי S? אלף ככה? לא, אלף, ככה, לא, ככה, בלי כן. אס, בלי אס. ככה. אלף אחרת, בסדר? גם פה אפשר להכניס תנאי. איזה תנאי נכניס? אם בפנים יש את האות D, בסדר? D in name. name. סבבה? אז אם D in name נדפיס את D. בסדר? print D. סבבה, ובסוף else, אחרת, דרך אגב, כן, נכון, אחרת, print, no name, זה לא שם בכלל. no name, יאללה. סגור, סבבה? למה בחלק רשמת אלף ובחלק רשמת if? אז בואו נראה, עכשיו אני אשאל אתכם אז שאלה. מתי בערך השיעור? דן, זה אם לא זה ואם לא זה, אז שנייה, רגע, אז חשבתי. זה, השיעור- כאילו בודק גם את זה. אני אמשיך עוד חצי שעה עכשיו, עד 8:30. זה כבר נהיה מאוחר. מי שרוצה שיעור מוקלט, מי שרוצה לנו זמן ללכת ויסתכל על זה אחרי זה, אלא אם כן ממש שיעור... הרב, שולח איפה את אתה זה שולח את להודעות? ההקלטה? תשלח זהו. להודעות השיעור הקודם לא העליתי עדיין כי לא הייתי בבית השבוע כבר. אני אעלה אותו ביוטיוב, ואני אשלח לכם קישור ליוטיוב. ואת זה? אני אשים במודל קישור ליוטיוב, לשני השיעורים. ואת זה? לשני השיעורים. אוקיי, טוב. תודה. אז... זה היה אני יוצא. טוב, בסדר. ביי. תודה. אני רואה שגם ניתאי הלך פה בלי לסגור את המצלמה. סבבה, אז אתם רואים את הפונקציה הזאת, my name? כן. אני גם הולך, תודה. כמה לא, נשאר? אבל מה השתמשת? רגע, לא הבנתי. אתה נגמר שיעור או שאתה תעלה את זה? מה עכשיו? השיעור, אני אמרתי שנמשיך את השיעור עד 8:30, ואני גם אעלה אותו אחרי זה ליוטיוב. שנייה, שעשית פה... טוב. אז אם תעלה אותו, אני פשוט חייב ללכת. טוב, אז תודה רבה לשיעור, סליחה שאני צריך ללכת. תשלח לנו קישור לאיפה שאתה מעלה, בסדר? סבבה, אולי אני אמשיך... תודה רבה. אמשיך מחר אולי, עוד קצת נראה אם יגיד מה. טוב, ביי ביי. אבל למה כתבת else if? למה פשוט כתבת if? מי נשאר איתי? אני מקווה מי שנשאר איתי זה אלה שמבינים או אלה שיש להם שאלות? כי אני מחפש את אלה שיש להם שאלות. אני מבין בינתיים כל מה שאמרת. מי שאל אותי לגבי האלזיף וזה? נשארו או לא? אני שאלתי, הלו. יופי, מצוין. אז אם נשאר... למה כתבת else if? כאילו, if... בוא נראה עכשיו, בוא ננסה, סבבה? אנחנו לוקחים את הפונקציה, את המכונה הזאת, my name, ואנחנו נותנים לה פה דברים, בוא ניתן לה שם מסוים. טוב, ניתן לה את השם Y ו-D. YD, בסדר? כן. מה המכונה תדפיס לנו? וואי. וואי, רק וואי. וואי, רק... למה? כי ברגע שהיא מדפיסה וואי, נעצרת על האור. בוא רגע, בדיוק. כי אלף זה רק אם אין את זה בשתי אחרים. זהו, בוא נראה. נעשה עכשיו Enter, בסדר? ואתם רואים? שנייה. רגע, יש לי פה... בסדר, אתה כבר לא חרוץ מבחינתי. לא, למה זה הדפיס D? זה לא אמור להדפיס D. לא, זהו, אתה לא חרוץ יותר. אני גם חושב שזה לא הדפיס D, אבל יכול להיות... נכון, הנה, גם הרב חשב. יש פה גם Y וגם D, מה זאת אומרת? לא, אבל הוא כתב אלף ולא אי.
לא, אני אגיד לכם למה אני חושב שזה כן הדפיס את זה. אם נעשה עכשיו, רגע, בואו נעשה משהו אחר, נעשה יהודי, זה לא יעבוד, שנייה. כן. הרב, נראה לי זה בגלל האליף הלך על ה... אני אסביר לכם למה. אני יודע, הרב, אני חושב שאני הבנתי. זה הלך על ה-Y הראשון, אז בסדר, הדפיס, וזה עבר לשני, ל-U, ואין אותו, אז זה עבר לאליף. בדיוק, נכון. אוקיי. בצר, עכשיו אני חרוץ, עכשיו אתה לא חרוץ יותר. מה אתה רוצה ממני? הראיתי לכם פה בעצם. הנה, ה-YD בעצם מראה שאנחנו, ה-L-if הוא רק על שני האלה, ולא, בעצם רק עליו. רק על השני. כן. אם היינו עושים... גם את אומרת שהוא ידפיס את הכל חוץ מהשני. אם היית עושה if, אלף, אלף, אלס, זה לא היה ככה. למה הוא מצביע? שוב, אלישע? מה אמרת? אם הוא היה כותב if, ואז אלף, u, ואז אלף, d, ואחרי זה else, זה לא היה ככה. זה היה עובד, כאילו. נכון, זה היה עובד. כן. לכן גם אני לא הבנתי למה כתבת if בהתחלה. לא, כי אם אני רוצה שתדפיס את שניהם, דוגמה, אני אעשה y, u, d, בסדר? y, u, d. אבל למה זה הדפיס לך... גם את זה. אבל למה זה הדפיס לך שכתבת UD רק U? כי זה אליף. בגלל שכאילו, כשהוא כתב U, זה... רגע, מה הוא שאל אותו? הוא שאל למה זה הדפיס רק U ולא D. בגלל שזה בודק... זה בודק אם יש Y, אז אין Y, אז זה לא עבר, זה עבר לאיף השני. בדק אם יש U, יש U, אז זה לא עובר לאלף, זה לא עובר לאלף בגלל שאלף זה רק אם אין בשתיהם, או אין ב-U. עכשיו, ה-L-if עובד רק על ה-if קודם, בסדר? לא על שני ה-if'ים. עכשיו, אני רוצה רגע להבין למה באמת... טוב. הרב, יש לזה פתרון כלשהו? מה? למה? שהוא יעבוד על שניהם. לא, אני רוצה לחשוב על זה בכיוון השני, יכול להיות... נראה לי אתה יכול לעשות בדרך המסובכת יותר, שכאילו if, else, if, כאילו כל אלה. כן, אתה יכול לעשות... אולי. אתה יכול לעשות else if פעמיים, כאילו, אבל אז זה יתפיס אותו פעמיים, זה לא טוב. טוב, אני אחשוב על זה. אבל בכל מקרה, אתם מבינים את ההבדלים בין הדברים. if, הוא אומר, לא אכפת לי מה קרה קודם. אם התנאי שלי פה נכון, כלומר, אם המשפט הבוליאני הזה נכון, אני עובד. אליף אומר, רגע, אני מאוד אכפת לי מה קרה המשפט הקודם שלי. אם המשפט הקודם היה נכון, אני לא עובד. אם המשפט הקודם לא היה נכון, אני עובד. בסדר? ואלס אומר, אם אף אחד מהמשפטים לפניי לא עבד, אני עובד. בסדר? לכן אם אנחנו ניתן פה עכשיו, לא יודע, Q, no name. בסדר? עד כה בסדר? עכשיו, נשארתי עם שאלה, אני תנסו עכשיו עליה לבד, אני גם מנסה עכשיו. יש שיטה טובה לעשות את זה, אני צריך רק לראות, אפשר לעשות את זה בבלוקים. יש את זה בבלוקים טוב, אבל עכשיו אין לי את ה... אני אחשוב על זה רגע ונראה. אוקיי, הרב, יש לי שאלה בקשר לקורס. אפשר? כן. כן. יש שם, כאילו, בכל המשימות המתגלגלות שיש בסוף, אז עד בערך 6 ככה, אז זה כאילו רק קולט תו אחד מהמשתמש, ואז במשימה 6 אומר, תעשו רשימה שאוספת את כל התווים שהמשתמש קיבל. איך כאילו נעשה רשימה? כל התוכנית מקבלת רק תו אחד בעצם. טוב, אני תשאלתי את זה אחרי זה. בסדר? בסוף השיעור. אז אנחנו נמשיך. בכל מקרה, מה שאתם ראיתם פה, אתם יודעים, אולי, טוב, אתם עייפים, אבל בסדר, יש לכם כוח להישאר עוד קצת, או שאתם... הרב, עד לאיזה יחידה אתה חושב שאתה תגיע היום? עד לאיזה פרק? זהו, אני רואה שאנחנו קצת מאחורה, אז אני... כי כאילו, נכנסתי כי חשבתי שתגיע קצת כאילו... לשבע עולה. אני גם חשבתי, אבל בסדר, לאט לאט. אין טעם להיות בזה, נראה לי כולם הבינו את הקטעים האלה, לא? כן, עד נראה לי 5 הבינו, כאילו. אז אני... היה טוב לעשות בירורים. היה פה שאלות על הכל, אבל בסדר, אני אומר, כשאתם עושים אלפ, אתם מכירים את הפקודה אלפ כמובן, כדאי לחשוב עליה, זה פקודה שתעזור לכם להבין כל הדברים שלנו. אלפ. אתם מכירים את end, נכון? end, בסדר? end, אתם מכירים את האופרטור end שאתם יכולים לבדוק גם וגם? כן. כן. נשתמש בו. טוב, end or. אז אנחנו באמת נמשיך. אז בואו
בואו רגע נראה אם יש פה עוד משהו אחד מעניין. קלט להשתמש במניפולציית הקלטים, אתם די אמורים להכיר כמו שצריך. לא אמור להיות פה, יש פה איזשהו להחליף בין הקלטים בצורה נחמדה, אבל לא חשוב עכשיו, בסדר. קונבנציות, רציתי לעבור איתכם על זה, זה חשוב מאוד. אתם עובדים לפי הקונבנציות של זה, בסדר? לא לעבוד בצורה שונה. קונבנציות בסוף זה אומר איך כותבים קוד בצורה יפה. לא רק שאיך הוא יעבוד, איך כותבים קוד בצורה שאנחנו נבין מה כתבנו, ואנשים אחרים יכולים להבין מה כתבנו. מה שאומרים פה זה לכתוב בעצם משתנים כלליים שהם לכל התוכנית באותיות גדולות, כמובן, ומשתנים שהם לא לכל התוכנית, הם משתנים פרטיים באותיות קטנות. בסדר? לא כזה קליטים. מחרוזות. אתם יודעים מה, אולי אני כן אקפוץ לפונקציות, כי דיברנו על תנאים כבר, נכון? עכשיו היה מלא זמן. כן, הרב, תקפוץ לפונקציות. מחרוזות, אני חושב שאתם די מכירים את רוב הדברים. אולי כמה מילים מחרוזות בקטנה, מי שזה, אתם יודעים, אתם עושים נגיד סטרינג, שבעצם יש לו עכשיו שווה לא יודע, שם שלי, הכי קל לי, יהודה, וכמובן אתם מכירים את כל סטרינג, מה שכחתי שם? תאר? לא, תראה. שכחת אותי. בראשון שכחת. כן, תיק. עכשיו אני אגיד, כמובן אתם מכירים את כל הדברים פה, אני אגיד, אתה רוצה -1. הרב כתבת סרינג. כן, נכון, לא נורא. כן, הרב, את זה אנחנו... -1, אם אתם רוצים, נגיד, להדפיס את האות האחרונה, אז אתם כמובן יכולים לעשות, נגיד, משהו כזה, בצורה, כמו שעשיתי עכשיו, אבל אתם יכולים לעשות גם את הדבר הזה. לן, נגיד, של סרינג, -1. מה עשית? מה עשיתי? למה זה יצא A? זהו, למה זה עשה A? יפה, שאלה טובה. בגלל שאתה עושה לא, אבל עשית לן. מה זה לן? לן זה סופר את כמות האובייקטים כמה יש בתוך המחוזת? כמה איברים? אז כמה זה יצא? 4. 1, כמה זה יוצא? יפה, הרב. 3 ואז 3 זה A. נכון? יפה, הרב. למה 3 זה A? מישהו, חוץ ממי שדיבר הרגע? 0, 1, 2, 3. מה? יפה. לא, כולם הבינו את הם שאלו למה כתבת -1? מה לא? לא, אז אני שואל את השאלה, כן, למה כתבתי -1? בגלל שזה, כותב -1, זה מהצד ההפוך. לא. באמת? למה כתבת -1, הרב? אז בואו נראה עוד פעם. זה 1 פחות הלן, כאילו. כדי לכתוב את ה-A, וכשאתה כותב את ה-A זה באות האחרונה. לאט. אורך של לן של סטרינג, כמה זה יוצא? 4. יפה. מה קורה אם אני אעשה סטרינג במקום 4? סטרינג? יוצא לך A. יוצא לי A? לא יוצא כלום. לא, D. לא. זה נגמר... לא יהיה. זה נגמר ב3 כי זה מתחיל מ-0. לא יהיה, כי זה 0, 1, 2, 3. יפה מאוד. אין 4 פשוט. נכון, בדיוק. אז מה עשיתי פה? עשיתי אורך של סטרינג, נכון? זה 4. כי האורך הוא לא לפי, הוא לא מתחיל מ-0 האורך הוא 4 תווים. ואז... נכון. זה שזה יהיה 3. הבנתם? כן. ואז באמת יוצא לי A. שוב. האורך של המחרוזת יוצא 4, נכון? כן. אבל בין הסוגריים המרובעים אני רוצה לא את האורך, אני רוצה את המיקום של התו האחרון. והמיקום של התו האחרון הוא לא האורך, הוא 3, נכון? כן. הוא האורך פחות 1. ולכן כתבת -1. נכון? מישהו לא הבין את זה? הרב, גם רשימות מתחילות מ-0, נכון? הרב, אבל זה בגלל שעשית סלייסים, בגלל ששמת בסוגריים מרובעות, נכון? לא עשיתי סלייסים, זה מה שכדאי לחזור. הרב, אתה יכול להסביר על סלייסינג? לא הבנתי את זה. קפצתם מוקדם. ועל ריפלייס? אז אם בוא נתחיל מהדברים הכי פשוטים שיש. אני עושה סטרינג, בסדר? אני עושה סוגריים מרובעים. מה הסוגריים המרובעים האלה אומרות? בסדר? איזה סוג של איזה איבר אתה מחפש? זהו, אתם זוכרים שדיברנו על שיש בעצם סטרינג זה עשוי מצ'ארים, נכון? תו, נכון? כן. הסוגריים מרובעים אומרים, איזה תו אני רוצה להגיע, כלומר, סטרינג זה בעצם מצביע לא לתא אחד בזיכרון, אלא לטור שלם בזיכרון, שורה שלמה בזיכרון של תאים, שיש לה כל מיני תאים, אז אני רוצה לדעת האם אני מגיע לתא מספר 0, בעצם התא הראשון, שאז ידפיס לי y, אני רוצה להגיע לתא מספר 1, ידפיס לי את u,
אני רוצה להגיע את המספר 2, הקפיץ לי את D, ואת המספר 3, הקפיץ לי את A. בסדר? זה הגיע למקום. עכשיו, בפייתון הוסיפו כל מיני פונקציות מעניינות. מה קורה אם אני אכניס לו מינוס 1 פה? אז הוא מתחיל מהסוף. מתחיל מהסוף, אז הוא מביא לי את A. הרב, זה מה שאני אמרתי, ואמרת לי לא. זה מתחיל מהסוף, רק שזה מינוסים. לא, פשוט כי הוא... היה לא. שם 2 מינוס 1, לא משנה. לא על זה. אז זה אמרתי לך לא. מה זה המינוס 1 פה עכשיו? אז בוא נעבור על זה עוד פעם לאט. אני פה אומר המיקום. כל הדבר הזה, זה לא סלייסינג או משהו כזה. זה המיקום. בסדר? כן. מה המיקום פה? זה אורך של סטרינג, שזה 4, נכון? פחות 1, שזה 3. למה זה לחפש את המיקום הרב ולא סתם... כי הוא עשה סוגריים מרובעות. זה מה ששאלתי לי קודם לכן. זה מה שאומר. סוגריים מרובעות, זה בעצם אומר איזה תא ברשימה הזאת, אמרנו שעכשיו שבעצם סטרינג זה רשימה שלמה של תאים בזיכרון, נכון? זה בעצם שורה של תאים בזיכרון, אז הוא אומר איזה תא בשורה הזאת לפנות. אם אני כותב לו תא מספר 1, או תא מספר 0, אז הוא ניגש לתא הראשון, כותב לו תא מספר 1, ניגש לתא השני, אני כותב לו תא מספר, לא יודע, אם נגיד אני כתבתי פה x שווה 1, ועשיתי לו פה string x, אז הוא ניגש לתא מספר 1, נכון? אם עשיתי לו פה x שווה ללן, לאורך של string, בסדר? עכשיו אני עושה לו ככה, מה יצא לי פה? יצא לך וואי. יו, יצא לך יו. רואים? רואים עכשיו? רואים, כן, עכשיו. לא, אילן, אתה יכול לעשות ב-view options fit to window. מה יוצא פה? מה יצא לי גם אז? אני כבר בזה. כלום, מה סרו? ארו. ארור. ארור, כי זה 4. כי X לא קיים בשם, לא? נכון? לא, כי אין 4. X. מה שמתי ב-X? הרב, כי זה לא, כי זה פשוט 4, זה לא יעשה. נכון. למה זה 4? הבנתי שהבנת. כי זה הלן. מה זה? זה 4, נו. הלן הוא 4. האורך של סטרינג הוא 4, נכון? אז X שווה 4, נשים פה את X. שנייה, אני גם התבלבלתי בסוף פה, בחלק פה האחרון, X שווה לן שרינג, כאילו. מה זה לן? אילן, מה זה לן? זה יוצא 4, לא? זה אמור לצאת 4. ומה זה סטרינג 4? יפה, סטרינג במקום 4. ארור. יפה. עכשיו אם אני אעשה לו פה מינוס 1. בעצם אתה שוב חרוץ. אז אני אגיע ל-A, כי זה המקום האחרון. לכן אם אתם רוצים להגיע לתא האחרון בזיכרון, בפייתון זה נורא פשוט, עושים מינוס 1, אבל אפשר גם לעשות בצורה יותר הגיונית, כלומר, בשכל, זאת אומרת, להגיע לאורך של הדבר הזה, שוב אני עושה את זה, פחות לאורך של הדבר הזה, פחות 1, ואז תמיד תגיע למקום האחרון בדבר הזה. אז הרב, המורה, אז אפשר לעשות 4 פחות 1 ואז לקבל אותו דבר. יכול גם לעשות 4 פחות 1, כן. הרב, אתה יכול לעשות רגע את הסטרינג, לן, סטרינג, ואז סטרינג, אפשר לכתוב 4? כן, אבל אתה לא יודע, אם אתה לא יודע מה האורך. לא תמיד אתה יכול לכתוב מינוס 5? אם אני אכתוב מינוס 5, מה יצא? זה גם יצא A, לא? לא כאן, תכתוב לן פחות 5. זה כן יצא, נכון. זה יצא גם A? זה יצא 4 כן, פחות. לן פחות. כן, בדיוק. מינוס 1, יצא 5, נכון. עכשיו, יש עוד כל מיני שטויות כאלה של סלייסינג, של חיתוך, אז אתה יכול לעשות ככה. מההתחלה לסוף, לא בדילוגים. לקפיצות. כן, לא יודע, נגיד, אני כבר לא... הרבה זמן התעסקתי עם זה, אז אתם בטח יודעים יותר טוב ממני, נעשה נגיד עד 2, הנה, אתם רואים, YU, נעשה עד 3, ייתן לי את הזה. הרב, זה תמיד עושה את האחד פחות מה שאתה מכניס. כאילו, אם אתה מכניס עד 4, זה יכניס עד השלישי. למה כשאתה עושה את זה, זה מראה לך? כי זה מ-0 עד 4. למה למשל, כשאתה עושה הרב... למה עשתה 0 עד... לא משנה. למה כשאתה עושה את הדילוגים? שוב פעם? הנה, למה זה עושה לך את ה... למה עשית 2 נקודותיים? למה עשית 2 נקודותיים? וזה יצא... כי אחרת זה לא דילוג, זה התחלה. אם אתה לא עושה נקודותיים. כן, למה כשהוא עושה את ה... למה עושה את ה2 נקודותיים מינוס 1? זה הפך את המילה.
הראשון זה ההתחלה. כי זה הפך לדילוג. הראשון זה התחלה, השני זה סוף, השני זה דילוג. השלישי זה הצורת דילוג. נכון. כן, אני כבר לא התעסקתי בזה הרבה זמן, אז בטח אתם זוכרים טוב, אבל אני זוכר שאני צריכה לי ככה עושים. בקיצור, יש פה כל מיני שיטות לחיתוך, תיכנסו, תבדקו, תסתכלו, זה לא מסובך, אבל רק תזכרו תמיד, זה דברים שהם טיפה פייתוניים. הדבר הכי פשוט תזכרו תמיד, בין הסוגריים המרובעים, זה בעצם איפה אנחנו רוצים לגשת בתוך הסטרינג או הליסט, לאיזה קובייה בזיכרון, זה מה שחשוב להבין, בשלב הראשון רק בשכל. אחרי זה אתם מבינים שפה הפייתון עושה כל מיני פונקציות משלו, וכל מיני דברים אחרים שאתם יכולים לעשות איתו, אבל זה הדבר המרכזי שצריך להבין בדבר הזה, לכן על זה רציתי להתעכב. טוב, פה עכשיו השאלה שלכם, אתם רוצים, אפשר לקפוץ רגע לפונקציות, כי ראיתי ששאלו על הרטורן, וזה היה חשוב לי לדבר על זה, אבל אם אתם רוצים... אתה יכול לעשות מתודות ואז כאילו לולאות? לעשות כאילו פונקציות ואז לולאות? בסדר, השאלה... רגע, הרב, איפה זה מה שאתה מדברים עכשיו, איזה משימה זאת, כאילו איזה חלק זה בקורס? יחידה 5. אז אני רק התחלתי את זה, אז אני לא כל כך אבין. לא, אנחנו נדבר על זה רגע, אבל בפונקציות, בסוף פונקציות, בואו אני רוצה לדבר על זה שנייה, באופן סופי. זוכרים שבנינו את המכונה הזאת היפה שבנינו מקודם, אחלה מכונה, my name, בסדר? עכשיו... הרב, מה באמת ההבדל בין return לפרינט? אז זהו, אז זה בדיוק רציתי לדבר, אין שום קשר בין return לפרינט, ועכשיו אנחנו נדבר על זה. עצם זה שיש לך את השאלה הזאת... זה ממש מעצבן, ממש. אז בואו אנחנו נדבר על זה עכשיו. פייתון צריך להבין, היא לא כותבת דברים למשתמש, בסדר? אם אני עכשיו עשיתי פה x שווה 2, זה שעכשיו הוא מדפיס לי את פרינט, זה סתם כי רצתי באינטרפרטר, אבל מאחורי הקלעים הוא לא ידפיס לי את זה, כי הוא רץ מאחורי הקלעים, הוא מבצע כל מיני משימות מאחורי הקלעים, הוא לא מדפיס למשתמש דברים סתם. רק אם אני אומר לו, תראה למשתמש את זה וזה, רק אז הוא ידפיס. פרינט זה מה שזה עושה, פרינט זה פקודה שאומרת, תציג למשתמש, בסדר? רטורן לא קשורה לזה. מה רטורן עושה? אז בואו נדבר שנייה אחת על פונקציות. פונקציות, אתם מבינים למה צריך פונקציות? יש לנו בעצם משימה שאנחנו רוצים לחזור עליה הרבה פעמים, בסדר? אנחנו לא רוצים כל פעם לכתוב מחדש. אני רוצה עוד פעם עכשיו לבדוק האם השם מסוים מכיל את האות U או D או כל מיני כאלה, אני לא צריך לכתוב את זה מחדש, אני עושה my name אמרנו כמה לזה? my name. def my name. אוקיי. לא צריך def my name, אני קורא לזה ככה, ואז אני מכניס פה את השם שלי יהודה, ורואה מה הוא מדפיס לי, לא הכנסתי סוגריים. לא כתבת גרשה. כן, והנה הוא הדפיס לי את התשובה כמו שזה, בסדר? אם אנחנו רוצים even, גם אותו דבר, נכנסים קודם את even, אותו דבר לגבי even, בעצם מכונות כאלה שבעצם, מה קורה מאחורי הקלעים? אז אנחנו פה, אנחנו בפייתון, אז מאחורי הקלעים, בעצם מה שקרה זה, הוא רץ, הפייתון רץ על כל הקוד שלנו, מצא בעצם, אנחנו כתבנו def, פונקציה, אז אנחנו אמרנו לפייתון מאחורי הקלעים, שמור את כל הקטעי קוד האלה בצד, בסדר? אם יום אחד אני אכתוב even, בסדר, ואיזשהו סוגריים, קח את מה ששמתי, תשים שם במשתנים הפנימיים, ותתחיל להריץ את הקוד. כלומר, אם עכשיו אני כותב even, מה קורה פה מאחורי הקלעים? פייתון אומר, יש פה even, בוא אני אחפש, יש לי רשימה של כל הפונקציות שאמרו לי, כתבו לי def פונקציה, אני רשמתי את הקוד הזה מאחורי הקלעים. מצוין, בואו נחפש, הנה, יש לי פונקציה שקוראים לה even, מצוין. מתחיל לרוץ שם, בעצם, עכשיו הוא רץ שורה בקוד, הגיע לפונקציה, קופץ בעצם לאיפה שהוא שמר את הקוד של הפונקציה, מתחיל להריץ אותה מההתחלה. מריץ, סיים את הפונקציה, חוזר חזרה לקוד שהוא היה באמצע. בסדר? עד כה ברור? כן. בערך ברור? לא, הרב. אז פשוט מחפש את ההגדרות ששמת לו? כן, סוג של. תחשוב, כתבת שורות קוד, נכון? כתבתי איזושהי שורת קוד מסוימת, ואני רוצה לחזור לשורת קוד הזאת, לבצע אותה עוד פעם, בסדר? אז בעצם אני אומר, אני יכול לעשות איזו לולת פורס, תריץ את זה כל הזמן, אבל אני אומר, תשמע, עכשיו אני רוצה להריץ את זה לא בלולת פורס, לפעמים פה, לפעמים שם, לפעמים ככה, בוא נחשוב על זה בצורה שונה טיפה, בסדר? בשפות אחרות, שלא פייתון, אתה כותב קוד, אבל מאחורי הקלעים, שאתה עושה בעצם פונקציה even, תחשבו שאתה עושה even, זה לא נכון באמת, אבל נגיד שזה ככה, אתה עושה even, ככה 2, מאחורי הקלעים פייתון מה הוא עושה? לוקח את כל השורות קוד שכתבת כאן, נכון? כתבתי פה even, כתבתי פה שורות קוד
שבודקות אם זה שווה או לא, נכון? זוכרים? כן. אז הוא לוקח את כל השורות קוד האלה, טק, מדביק אותם פה, אני לא רואה את זה, אבל הוא מדביק אותם כאן, מדביק אותם ממש פה באזור הזה, מכניס את 2 ו-2 ומתחיל להריץ אותם. בסדר? זה מה שהוא עושה. זה מה שהוא עושה. עכשיו, אבל... אבל למה זה חשוב? זה לא באמת קורה ככה, זה קורה בצורה שונה. בוא נגיד ניקח, אולי אני כן אנסה לכתוב את זה פה. לא, אין לי כוח, לא אין לי כוח לעשות. אבל אם עכשיו נגיד אני מייצר פה עכשיו בעצם, למה זה מעניין? כי עכשיו, מה שיכול, בעצם מה שקורה, אני עושה לו even, 2-2, הוא רץ לקוד של even, אין לי פה את זה, אבל בואו נעשה נגיד פונקציה אחרת, נקרא לזה, נעשה מחדש פונקציה, def add, בסדר? הוא מחבר בין שתי מספרים, x ו-y, והוא מחבר בין x ל-y, בסדר? סבבה? זה מותר טכנית לעשות def בתוך def? אפשר, לא מומלץ, אל תעשו את זה, לפחות לא בשלב הזה, זה לא עוזר בשום דבר, זה לא לעשות את זה בקיצור. אבל זה בעצם אומר שהפונקציה תהיה קיימת רק בתוך הפונקציה, בסדר? מחוץ לפונקציה היא לא קיימת. טוב? תראו, זה כמו להריץ פייתון במקור. עכשיו מה קורה? אם אני עכשיו, דרך אגב, זה לא חוקי מה שעשיתי פה, אבל בסדר. אני מכניס פה עכשיו 2. הרב, לא עשית שום פרינט או שום נעלם. נכון, אז מה קרה? מה קרה עכשיו? דרך אגב, מה קרה פה? כלום, זה לא הדפיס כלום. לא הדפיס כלום. מה קרה? אז, מה קרה? כלום. לא מצא משהו. זה לא נכון שלא קרה כלום. השתיים בסדר, זה הכניס את הזה, אבל כלום. בואו רגע נדבר על זה, שנייה, בואו נדבר על זה גם. השתיים האלה עברו לכאן, נכון? נכון. ואז המכונה הזאת חיברה את y ו-x. אחרי זה מה קרה? היא סיימה את זה, נכון? לאן היא קפצה? לפה, נכון? לשורה הזאת. כן. ועכשיו היא מריצה מה שאני רוצה. בסדר? נו. עכשיו, יש לי שני אפשרויות לעשות. אני יכול לעשות, אני בעצם יכול לעשות פה פרינט. בסדר? פרינט של x פלוס y. טוב, אבל אני צריך ללכת. אתה שולח את ההקלטה? כן, אני אשלח. טוב, תודה רבה. להתראות. מי נשאר איתי? נשאר איתי חבר'ה? כן, אבל נשאר פה. כן. מצוין. אז יש לנו פרינט x פלוס y. עכשיו שאנחנו נקרא ל-add, הוא מקבל 4, מודפס לנו 4. מה קרה? השתיים נכנסו לתוך זה וזה. עכשיו בוא נגיד שאני רוצה... אבל כתבת את זה מחוץ לפונקציה, למה שזה יעבוד? לא, זה בתוך הפונקציה. הוא מחפש משהו, הוא אוטומטית מחפש משהו ש... כל משהו, לא? עכשיו אני רוצה לחבר 4 מספרים. טוב? בואו ננסה לחבר 4 מספרים. אני עושה add. זה לא יעבוד. למה כתבת את השורה הראשונה של add 2.2? זה לא קשור זה לא קשור, נכון? זה לא קשור. לא, רק הראיתי פה, עשיתי שתי פונקציות, כתבתי פונקציה אחת, רואים? ואז כתבתי את הפונקציה עוד פעם, שונה, ערכתי אותה. הצבת פה בסוף, כאילו, ש-XY זה 2 ו-2. כן, עכשיו תראו, אני רוצה לחבר 4 מספרים, אז אני עושה add 2 פלוס 2, ופה אני עושה add 2 ו-2, נכון? את זה נגיד בקורס לא הראו לנו. מה יצא עכשיו? לא יודע. נראה לי 8? מה יצא עכשיו פה? שום דבר. 4 ועוד 4? מה יודפס למסך? 44. כתוב 4. 4 ו-4. נכון, 4 ו-4. ובאנו את זה. למה זה אומר? כי אי אפשר לחבר את זה. למה אי אפשר לחבר את זה? כי פונקציה היא מכונה. עכשיו, מכונה היא יכולה לעשות או לעשות משהו, היא יכולה גם להחזיר משהו חזרה למשתמש. אם ניקח את הפונקציה הזאת, ככה, הרב, אתה כן יכול לקרוא לכל אחד מהם x ו-y ואז לחבר. שנייה. כאילו להגיד x שווה add 2.2. add שווה... לא, נגיד x, זה יעבוד, תכתוב נגיד x שווה add 2.2, ואז y שווה add 2.2. לא יעבוד. לא יעבוד? לא יעבוד. ככה? תכתוב x שווה, ואז y שווה, ואז x ועוד y. זה יעבוד? לא יעבוד, אבל בוא נסתכל. רוצים לראות? בוא נסתכל.
מה x שווה עכשיו? x שווה 4 כאילו. x שווה 4? לא, נראה לי. x שווה 4? או טכנית, לא. מישהו רוצה להתערב איתי? אם x שווה 4, למה זה לא עבד? למה זה לא עבד אם x שווה 4? כי... מה לא עבד הרב? זה. יש בזה משהו. מה זה ה-4 הזה? מה זה ה-4 הזה? מאיפה הוא בא לפה? מהעד. זה העד, נכון. אז מה נכנס ל-X? מי הכניס משהו? אף אחד לא הכניס כלום ל-X. כלום, לא ה-X הוא הפקודה של העד, מעבר לזה הוא כלום. למה האינטרפרטר לא כותב לך שזה טעות? בוא נעשה, כי אפשר להכניס, כי כל פונקציה בפייתון מחזירה משהו. הרב, אם תכתוב 4 שווה עד 2.2, זה גם לא יעבוד? מה נעשה? 4 שווה עד 2.2. כאילו בוליאני. כן, אתה רוצה להסתכל? בוא נסתכל. זה גם לא יעבוד? ברור שלא יעבוד. לא, כי 4 לא... יעבוד. מה? יעבוד, אבל זה פולס. אבל למה זה פולס? זה טרו. הוא לא שווה, זה לא טרו. אבל זה טרו. זה לא טרו. כי אם שווה בוא נדפיס את X. זה נכון. אז הרב, אז X לא שווה 4. בוא נדפיס את X. הוא לא. X לא שווה 4, X שווה הפקודה עד 2.2. הדפסנו את X. מה כתוב פה? אין לו שום ערך. זהו, אז פונקציות תמיד מחזירות ערך, אבל אם לא כתבנו, לא אמרנו להם מה להחזיר, כמו שלא כתבנו פה מה להחזיר, אבל אם אתה תעשה ריטריין זה כן יעבוד. ברור, כי מה זה רטורן באנגלית? להחזיר, בעברית או באנגלית? נו, כן, הרב, אז ריטריין בתכל'ס זה נותן לפונקציה ערך. לא, מה פתאום? מה זה? לא, הוא מחזיר את הערך של הפונקציה. נכון. נו. זה לא נותן לפונקציה ערך. יכול להיות return none, יכול להיות יוצא לך שיותר return ובלי שום ערך. המושג להחזיר ערך של פונקציה הוא לא נכון, כי אין לפונקציה ערך, אבל פונקציה יכולה להחזיר משהו מהמכונה. תחשבו, יש לי מכונה, יש לי רובוט, בסדר? הרובוט יכול לנקות את הרצפה, בסדר? לא יודע, לנקות את הרצפה, לעשות איזושהי עבודה, הוא יכול גם, לא יודע, להחזיר לי משהו בסוף העבודה, הוא יכול לבוא, להוציא לי דוח, להגיד לי ככה וככה עשיתי, או זה התשובה, תעשה איתה מה שאתה רוצה. כלומר, הפונקציה יכולה... וגם פרינט אבל הוא מחזיר לך סוג של דוח. זהו, שפרינט זה לא מחזיר לך כלום. אתה תוכנה, אתה לא משתמש, אתה מתכנת. כשאתה מתכנת, אתה לא מקבל את הפרינט, אין לך מה לעשות עם פרינט. פרינט זה מדפיס למשתמש, אין לך מה לעשות עם זה, מה תעשה עם זה? אתה לא יכול לעשות עם זה כלום. זה רק מראה למשתמש מה שאתה עושה. כמתכנת אתה לא מקבל כלום. אל תחשוב על זה כיוזר, תחשוב כמתכנת, אתה מתכנת, ואתה רוצה לכתוב פונקציה, לקבל את הערך שלה ולחבר אותה לעוד משהו, ולעשות איתו משהו, אתה לא חושב עם זה כלום עם פרינט. אתה מבין? פרינט זה בעצם חושף אותה מאחורי הקלעים, וריטרן זה מחזיר לך משהו. מחזיר לך את הערך מחזיר לך את מה שהפונקציה עשתה. איזשהו משהו... ראית הרב, גם אתה עברת את הערך של הפונקציה. צודק, אתה מבלבל אותי. הצלחת לבלבל אותי. בקיצור, אם אנחנו עכשיו נעשה את הדבר הזה, באמת, אז מה יצא לנו? נו. אמרנו 4 ו4. 4 ו4. לא. עכשיו זה יצא 8. למה? שיניתי את הפונקציה. אולי, לא יודע. יש 8. למה זה יצא 8? שיניתי את הפונקציה. תנסה הרב. ריטרן? אבל הרב לא כתבת שום פלוס, לא כתבת שום... יש. מה? אבל לא כתבת שום תרגיל בפונקציה. כתבת... כן, הוא כתב ריטרן X ועוד Y. מה זה? X ועוד Y זה לא תרגיל? לא חשבתי על זה. נו, הרב, זה כן בסדר, זה מחזיר ערך. זה גורם של הפונקציה, יהיה ערך, זה בדיוק מה שאמרתי, הרב. לא. כי פונקציה יכולה גם להדפיס דברים. זה לא... פונקציה יכולה... לא, אבל לא הבנתי, אבל אתה כרגע עשית ריטרן במשהו שלא נמצא בפונקציה, אתה פשוט גרמת לריטרן להיות בעל ערך של X ועוד Y. שנייה. ריטרן זה לא משתנה. ריטרן זה אומר לפונקציה, תחזירי את זה, בסדר? זה מה שזה אומר. ומה שעשיתי פה זה לקחתי את Y, הכנסתי אותו לתוך זה, נכון? ואת X לתוך זה, בסדר? אחרי זה הרטורן אמר, פונקציה הזאת התבצעה, עכשיו את מחזירה חזרה למשתמש. מה אמרנו שקורה? אמרנו שהפייתון מגיע לכאן, הוא אומר, רגע, אני מחפש
את הפונקציה של add. איפה היא נמצאת? יש לי בזיכרון פונקציה כזאת. קופץ לזיכרון למקום הזה של הפונקציה, תוחב שם לשתי המשתנים שיש לו בזיכרון, הוא מגיע, יש לו פשוט קוד כזה. תוחב למשתנים האלה את מה שהוא קיבל, מריץ את השורות האלה, ואז הוא אומר, כתוב לי פה מילה מיוחדת, כתוב לי רטורן, אני צריך להחזיר חזרה, כשאני חוזר חזרה, אני צריך לשמור את הערך x ו-y. שמרתי את x ו-y, ואז אני הכנסתי פה, במקום הדבר הזה הכנסתי x ו-y, ובמקום זה הכנסתי פה x ו-y, ואז אני צריך לחבר אותם, חיברתי אותם, יצא לי 8. עכשיו, פונקציה לא חייבת לקבל ערך החזרה, היא תמיד יכולה להחזיר כלום, היא יכולה לעשות דברים אחרים, היא יכולה להדפיס דברים, היא יכולה למחוק, היא יכולה לעשות כל מיני דברים אחרים, היא יכולה אפילו גם להשתמש במשתנים סטטיסטיים, סטטיים או כלליים, גלובליים, נגיד יש לי משתנה גלובליים. דרך אגב, פונקציות אתם יודעים שפונקציות הן מתעסקות רק עם משתנים פנימיים, נכון? כלומר, כן, כן. הפונקציה האלה... הם יכולים גם להשתמש בגלובליים. ואם אתה כותב גלובל זה משפיע. אז לא חייבים גלובל? לא, הרב, אם אין שום ערך ורק עשית ערך שמחוץ לפונקציה, זה ישתמש בערך מחוץ לפונקציה. נגיד, יש לנו יהודה שווה 0, בסדר? לא. 0 היום? כן, בוא נסתכל. 100, בסדר? אני 100. ועכשיו אני עושה פונקציה, נגיד שלא מקבלת כלום. מה שהיא עושה זה פרינט יהודה, בסדר? לא. לא, הרב. add, בסדר? add יהודה. ופונקציה הזאת היא לוקחת את יהודה, ופלוס שווה, אני מצוות יש בפייתון, נראה לי שיש. יהודה. כן. בסדר? למה זה פלוס שווה? זאת אומרת, להוסיף אחד ליהודה. כן. בסדר? עכשיו אנחנו נריץ את... איפה עד יהודה? עד יהודה, כאילו. עד יהודה. בסדר? בלי כלום. הוא לא עובד, למה הוא לא עובד? כן, אז אולי באמת... local variable יהודה, before... יש להם הרבה שטויות, לפעמים צריכים לכתוב גלובל, לפעמים אתה אומר, אתם כותבים גלובל, נכון? לא חייבים? כן, לא, כן. לא צריכים לכתוב את הגלובל בתוך פונקציה. בתוך הפונקציה? כן, כן, הרב, גלובל זה בתוך הפונקציה. כן, אבל זה 3, הרבה זמן עסקתי עם זה שנייה. ואני רוצה עכשיו... הרב, איך אתה עושה את הדפדוף הזה בין ה... מחצים, למעלה למטה. מחצים. אגב, אתם מכירים, רגע, הנה, עכשיו אתם אומרים, זה יעבוד? לא? גם את זה אין בפייתון. טוב, תשמעו, זה בפייתון, אבל בסדר, רגע. גלובל, נעשה גלובל שווה, כן, אין לזה בפייתון, חבל שאין, זה אחלה דבר. יהודה פלוס 1. בסדר? הרב, איך אתה עושה יהודה פלוס 1, אני לא מבין, בלי לעשות לזה, כאילו... לא יודע למה זה לא עובד עכשיו. למה זה לא... אבל לא הבנתי בכלל מה אתה עושה במושג יהודה ועוד 1. בלי גרשיים או זה. כאילו בתור מה זה. לא משנה, אולי זה ריטורן לפני יהודה. אתה משגיע, לא, נגיד נקרא לזה נאמבר, אני לא יודע למה זה לא עובד פה עכשיו, יכול להיות שתעשה את זה כקובץ, בוא נפתח זה, פשוט. אוי, זה שטויות. בסדר, לא משנה, זה גלובלי, רגע, בוא נסתכל על זה רגע. נפתח פה סתם מסמך חדש. מסמך טקסט. לא טוב, לא טוב מה שעשיתי רגע. אני אכנס... עכשיו יש לי פה איזו תיקייה נחמדה, נעשה תיקייה חדשה רגע. הכי נוח. נגור אותו לפה. זה new file, נקרא לו, לא יודע, test פי. ואז אנחנו נגיד עושים, בוא נראה, זה אמור לעבוד בלי, אבל מעניין שזה עכשיו זה מכריח אותי לעשות איזה פונית, לא נקרא לזה number, בסדר? זה ברור. number שווה 100. עכשיו יש לנו פונקציה, f add
שמה שהיא עושה זה לחבר לנאמבר. עכשיו, יכול להיות שהוא באמת יגיד לי מה שאתם אומרים, פלוס אחד, אז אני צריך לכתוב לו גלובל. בסדר. הרב, זה לא הפוך, גלובל זה אם אתה רוצה שמשהו בתוך הפונקציה יהיה בחוץ? זהו, אני גם חושב שאני, קיצור, כן. אני לא מבין למה עכשיו הוא עושה את זה. בוא ננסה שנייה. כל המשחקים האלה של גלובליים ופייפ. למה עשית שורה מיותרת בשתיים? זה לא צריך את השורה הזאת. זאתי? בסדר, מה זה משנה? זאתי? הוא עשה את זה ליופי. זה ליופי, לקונבנציה. כן, שיהיה מסודר. הרב, נראה לי, זה עובד? בואו נראה. כי הרב נראה לי... רגע. כי הרב, אתה צריך לעשות גלובל בתוך הפונקציה למקרה שאם אתה רוצה שזה יצא מחוץ לפונקציה, כמו בפרינט פה. אז אתה כן צריך גלובל. איך יש לך ויז'ואל קוד בעברית? זה כתוב לך... השדה היא חוקית. זה תיקיות, לא, זה תיקייה חדשה. זה תיקייה חדשה. למה זה לא עובד בצורה נורמלית? זה באמת לא מוריס לו גלובל. טוב, יש בפייתון את זה, אני לא זוכר. יש איזה כדי להכריז עליו כמשתנה גלובלי, אבל אני לא זוכר. כן, הרב, תכתוב שנייה גלובל בתוך הפונקציה לפני הנאמבר. לא, אבל נראה לי שתצדקו מה שאמרו, שזה מוציא אותו החוצה, זה לא נראה לי. זה גורם לו שאפשר להשתמש בו בחוץ. נכון, אבל כביכול הוא אוטומטית, שאין לו שום ערכים למשתנה בפונקציה. הרב, יש כאילו תרגיל באחד מהזה שזה בדיוק מה שקורה. טוב, אני צריך להסתכל על זה, אני הרבה זמן התעסקתי עם הדברים האלה. אני צריך להסתכל על הגלובלים בפייתון. ומה אתה בעיקר משתמש? אני כל פעם משהו אחר, אז אני יום יותר זה, אבל פחות כותב עכשיו, אני יותר חוקר. עכשיו אני יותר C. אבל פעם ב, צריך להסתכל. אבל אני חושב שזה עבד בדרך כלל, ככה. יכול להיות שעכשיו עשו לי עדכון בפייתון 3 ושינו את זה. תמיד זה היה בלגנים עם הגלובלים של פייתון. לא יודע למה, מעניין למה זה ככה. טוב, אני אסתכל רגע, אני אבין למה זה ככה. לא משנה עכשיו. קיצור, צריך להסתכל. אני אחזור לכם עם תשובה, חייב לכם תשובה על זה. למה גלובלים של... תסתכלו גם עצמכם, אבל צריך לראות בדיוק איך מגדירים גלובלי. אני חושב שתמיד זה עבד לי. טוב, לא זוכר עכשיו. למה זה לא... טוב, בסדר. נסתכל על זה בהמשך. אבל, רגע, אז מה דיברנו? דיברנו על טיפה על... זה, בכל מקרה, משתנים שהם לא הוגדרו מחוץ לפונקציה. בעצם כל משתנה שאתה רוצה, אתה צריך להשתמש בתוך הפונקציה, כדי להביא משתנים לפונקציה. אז אפשר באמת או משתנה גלובלי, שצריך רגע להבין איך אני מגדיר אותו, אבל אני אחזור לכם עם תשובה, או בעצם לשלוח את המשתנה לפונקציה. כל מקרה זה שטות, מה שעשיתי. שנייה, בואו נראה רגע את זה ככה. ממתי אתה כותב print add? לא, אתה צודק, בעצם אתה צודק. צודק, לא. סתם טעות שלו. בסדר, לא יודע, מוזר. טוב. אז זהו אמרנו שזה גלובלי, הבנו איך פונקציה עובדת, הבנו מה זה רטורן, נכון? הבנתם שהרטורן זה כאילו מה שהפונקציה מחזירה למשתמש, למתכנת? כאילו היא נותנת אפשרות להשתמש בזה בחוץ. בעצם היא אומרת, אתה יש לך מכונה שמקבלת מספרים, אני רוצה לקבל את ההחזר חזרה. אני רוצה לקבל מה שעשית בסוף. הרטורן הזה בעצם אומר, תחזיר לי חזרה את מה שביצעת. בעצם את הערך חזרה שלך, וככה אתה יכול להשתמש בפונקציות בעצם שיחזירו לך ערכים, ולא רק יבצעו דברים בתוך המערכת. פונקציות זה באמת כמו if ו-else. זה בעצם עוזר לך להכניס, בעצם אחרי על הפלואו של התוכנית. יש לך תוכנית, יש לזה מסלול, מתחילה איפשהו, מסיימת איפשהו. פונקציות זה חלק מהדבר הזה, אומרת, עכשיו במקום להריץ את השורה הבאה בקוד, תקפוץ למקום אחר ותריץ את הקוד שנמצא שם. אם אנחנו נגיד, כמו שאתם פה, זה טיפה באמת לא עובד, אז חבל להתעסק עם זה, אבל נגיד יש לך, בעצם הגעתי לשורה הזאת בקוד, שהיא מתעסקת עם add, נגיד, אני עושה ככה, ופה ה-add מחזיר רטורן,
רטורן. קיצור הרב זה לא עובד. מה? הרב, אתה יכול לעשות return number. תעשה return number הרב. כן, זה אני יכול, אבל אני לא רוצה. תעשה ככה. זה לא מעניין, כאילו. אז יש לי פה... הרב, ממתי אתה כותב printed? כן. מה יקרה עכשיו, אם זה יעבוד פה בזה, אבל זה אמור לעבוד. לא, לא כתב פרינט, הוא כתב פרינט. מה הבעיה? מה יקרה עכשיו, דרך אגב? מה הדפיס לי? פשוט hello world. Hello בגלל world, פשוט הריטריין. בדיוק. או נאן. אז לא, הדפיס לי hello world. בואו נראה. הנה, אתם רואים? hello world. למה כתבת את האקסטרה סוגריים? מה? הוא לא כתב פה שום אקסטרה סוגריים. כן, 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 לא, בהתחלה חשש כן, אבל לא, לא. בעצם אני מריץ פונקציה של זה, גם אם אני אעשה פה פרינט, תדפיס hello world, אבל אז יעשה שגיאה. נכון? או שהוא ידפיס לי נאן, בואו נראה. רגע, זה פייתון 3. כן. אז הוא הדפיס לי נאן, בסדר? הדפיס לי hello world, ואז הדפיס נאן, שזה הערך שחוזר. אם אני אחזיר לו פה משהו אחר... 4. זה לא באותו סט, עצבן. אותו נגיד 4, בדיוק, אז 4. אז הוא ידפיס, מה הוא ידפיס? hello world ו4. hello world 4. hello world ו4. נכון. טוב מאוד. ככה זה עובד. אז כמובן, אפשר גם פונקציות שקורות לפונקציות אחרות. דרך אגב, בואו נכיר משהו חדש. יש פונקציות שקורות לאותה פונקציה בעצמה. אבל אז זה לא ייגמר אף פעם, נכון? כן, אבל זה לופים. איך קוראים לזה? לא? יש לזה שם. פונקציה בתוך פונקציה קוראים לזה רקורסיה. קראתם מושג חדש, קוראים לו רקורסיה. אנחנו יכולים להתעסק עם רקורסיות, זה גם מסובך וגם... יש המון תרגילים ממש מגניבים, אפשר לפתור בעיות מאוד יפות עם רקורסיה, כי עושים תנאי. אני שולח נגיד את ה... נגיד אני שולח, אני רוצה לקבל פה את המספר 5, בסדר? if 5, if לא 5, לא פתאום, x, סליחה, קצת ה-if לא, ואנחנו נראה נפסיק להיום, אבל if, פה דווקא ניתן לו 5, ו-if, לא יודע, x קטן מ-1, אז רטון 1, רטון x פלוס 1, בסדר? אחרת, תשלח לו את x פלוס 1. לא, אחרת, רגע, תחזיר, שנייה. לא זוכר איך עושים את זה, עכשיו אתה כאילו עושה לו add נגיד. לא, אם זה, תחזיר 1, אחרת, בסדר, הנה כאן, בסדר. אחרת, סליחה, אני פשוט הרבה זמן התעסקתי ברקורסיות, אבל יש לי נגיד else, תחזיר את add, תחזיר רטון, 1 פלוס x. עכשיו זה יהיה מעניין מה יקרה, אני לא זוכר כבר את זה, אבל שנייה, הוא תצבן עליי, למה הוא תצבן עליי, כי לא עשיתי לו, רגע. למה הוא מתעצבן? אבל למה אתה כותב פלוס add x? אני רוצה שהוא יחזיר לי את הערך של הדבר הזה, אבל משום מה זה לא עובד. טוב, קיצור, אני רקורסיות אני צריך לעשות גם שיעור בפני עצמו, ואני גם צריך להיזכר טיפה שזה עובד, רגע. if. אחרת, תריץ את הרקורסיה. לא זוכר, טוב, צריך להסתכל על זה בהמשך. הוא לא אוהב את זה, כאילו זה יכול להיות לולאות אינסופיות, אז הוא לא אוהב את הדברים האלה, צריך להסתכל על זה. יש הרבה תרגילים שאתה יכול לחשב ככה, אני אראה לכם תרגיל כזה בהמשך.
מעניין, עכשיו אני גם קצת זרקות, תמיד צריך לחשוב על זה, איך זה לפנים, לא הולך עכשיו. טוב, קיצור, נדבר על זה בהמשך, על עוד דברים, אני רוצה גם כסף עוד דברים, אבל קצת נהיה ארוך כבר. יש למישהו עוד שאלות, עוד דברים, משהו שרוצה לשאול לסוף, ככה לסיכום? לאף אחד, כולם בסדר? איזה פרקים? כן. זה משהו לגבי לולאות. כן. לגבי לולאת פור, אז יש כאילו עניין של אייטם, אבל הקורס כאילו לא הסביר אותו בקושי, הוא הסביר אותו פעם אחת בווידאו וזהו. אני חושב שחפש את הרב, צריך להתנתק, אז להתראות הרב. כן, להתראות. נראה לי שאנחנו גם נתק בכללי. טוב, תשלח לי את השאלה שלך אחרי זה בוואטסאפ, אני אחזור לך, אני גם רוצה ככה לנוח. אז שיהיה חבר'ה, עד סוף שבוע צריך לסיים את הפרק, אם אתם לא מצליחים אז אנחנו נראה מה עושים, אבל חייבים לתת רבק ולעבוד, להצליח. יאללה, להתראות, ביי ביי. להתראות, תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי. ביי. ביי.